שלום ולרי. שלום אלון. מה שלומך? אני בסדר, תודה לאל. נו, איך היה לך המפגש הקודם? היה מעולה, ואני מתרגש כבר לקראת הפרקים הבאים. כן, אז זה הזמן להגיד רגע ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, משיח ואחרית הימים, ולהגיד תודה למי שבוחר להאזין, ומרגיש לו שהמידע הזה נועד עבורו. זה היה מרגש הפרק הקודם. כן. אז אני רק אסכם כזה את הפרק הקודם, ואני אגיד מה אנחנו הולכים לעשות בפרק הזה. אז הפרק הקודם בעצם הוא היה פרק מבוא, שדיבר בהתחלה על הזהות המשיחית שלנו, דיברנו על האמונה שלנו והידיעה שישוע הוא המשיח, נתנו קצת כזה הסבר כללי על תוכנית הישועה, על חוסר היכולת שלנו להשתחרר מהחטא, ובעצם לעובדה שאנחנו לא יכולים להתקדש דרך המעשים, ואלוהים ברוב חסדיו פותח לנו בעצם ברית חדשה, ברית של דרך אמונה בישוע, ומשתמש בתחייה ובצליבה שלו, בעצם כקורבן מכפר. נגענו בזה, נגענו בלמה צריך ברית חדשה, קצת על איך זה מתגלה בתורה, ראינו את זה, משם עברנו לאחרית הימים, בעצם לאותה תקופה שמסמלת את סוף הימים של העולם הזה כמו שהוא נראה לפני מלכות שמיים, לפני ההגעה השנייה של ישוע, ההגעה שלו כמלך, כמי שהולך לפורר פה את המלכות, את מלכות רומא שנמצאת, ואז נגענו קצת בעדויות. נכון, נגענו בעדויות, נגענו למי הפודקאסט הזה מיועד, ורק בעדויות שכחת להגיד משהו שהוא ממש חשוב לדעתי, שכמה העיסוק שלך הוא עיסוק מיוחד. אני אשמח אם גם תשתף במה אתה עוסק. אז אני עובד עם אנשים שיש להם אוטיזם, אני עובד בהוסטל שגרים בו אנשים עם אוטיזם, שהם בוגרים עם אוטיזם בעצם. אני מדריך שם, אני מעביר להם כזה את הסדר יום, את הימים בצורה, מתווך להם את התקשורת, כל מיני דברים כאלה. מדהים, מדהים. ניסתה לחסוך מהצופים את הדבר הזה, אבל זה ממש עשייה מבורכת. היה לי חשוב כזה שגם את זה נציין. כן, תודה. אז אחרי עדויות ואחרי הפרק מבוא, שבעצם הסברנו לאן אנחנו הולכים, אנחנו בעצם ממשיכים בשביל הזה שנקרא אחרית הימים. אנחנו הולכים לדבר על התקופה הזו, על התקופה של צוואר הבקבוק, של כל האירועים הגרנדיוזיים שהולכים להיות פה, את הדין הכבד, את החסד שהולך להיות, את הגבול שאלוהים הולך לשים פה, את המלכות הרשעה, מלכות צורר המשיח, הסדר העולמי החדש הולך לעלות, וההתפוררות שלו, מפגעי טבע, המון הרס, המון חורבן, דברים לא פשוטים להכלה, צרה שלא הייתה כמו שאומר דניאל. אנחנו הולכים לעשות סדר בדבר הזה, אבל לפני שאנחנו נוגעים באיך זה קורה דרך ספר ההתגלות וספר דניאל, שהם נותנים ממש את המפתח להבין מה הולך להיות, אז אנחנו ניגע היום בשתי סוגיות. סוגיה אחת, למה אנחנו בכלל רוצים להוציא את המידע הזה עכשיו? זאת אומרת, למה במרכאות להתעסק עם משהו שהוא עתידי ולקפוץ למים עכשיו, ולא להמתין שהדברים שקורים בספרים קורים, ואז כשהם קורים להבין שזה קורה. למה אנחנו הולכים רגע קצת לפני ומסתכלים קדימה? אז נגיד שזה מעבר לאירועים שקרו, שבעצם חיברו אותנו להבנה שאנחנו נמצאים ממש בשלב הסופי של אחרית הימים. אז בואו רגע נציין למה אנחנו מוצאים את המידע הזה עכשיו. אז אני אגיד שקודם כל לגוף המשיח, למי שכבר מאמין בישוע כמשיח ואדון, אז הזמן הזה הוא זמן להתכונן. זמן להתכונן נפשית, גם רגשית, לדברים שהולכים להגיע, זמן לאבד ולהקל,
אני יכול להגיד על עצמי שהאירועים שקרו, 7 באוקטובר והקורונה שאני ניגע בהם, לא הפתיעו אותי יותר מדי, הייתי מוכן בגדול אליהם, בטח ל7 באוקטובר, ולמה אנחנו אומרים את זה? כי אנחנו חושבים שההילקחות היא בעצם תהיה אחרי הפרשים. כן. זאת אומרת שגוף המשיח הולך לעבור גם את האירוע של המלחמה וגם את המשבר הכלכלי, ואני יודע שיש חלק שחושבים שזה לא יקרה, אנחנו נראה בצורה מובהקת שזה הולך לקרות, ולכן יש חשיבות להתכוננות, שמי שיראה את הדברים קורים יכול להיות בספק, לא להיות מוכן, או להרגיש שאולי הוא לא מאמין, אז כן נכון רגע להציג את המידע הזה לפני. חוץ מזה, אנחנו חושבים שיש משמעות להתקדשות. ולמה יש משמעות להתקדשות? בגלל שמי שלא מתקדש, אנחנו יודעים את זה לפי שאול, נכון? זה בקורינתים, אל הקורינתים, שהוא בעצם, יש משמעות להשפעה לזה בבשר, זאת אומרת שהוא יכול למות בזמן האירועים האלה ולא להילקח. זה לא אומר שהוא לא ייוושע, הוא ייוושע, אבל לא יילקח, ומי שרוצה להיות בתהליך של ההילקחות, אז... זאת אומרת, הוא יילקח, אבל הוא ימות קודם, והוא יקום לתחייה, הוא לא יילקח בעודו בחיים. נכון, הוא לא יילקח בעודו בחיים, הוא לא יחווה את האירוע של הילקחות, הוא כן יחווה את תחיית המתים, הוא כן יקום ביום האדון בתחייה, אבל לא יילקח. אז, ואנחנו נראה גם דרך ההתגלות שבעצם, שהגוף המשיח יעבור איזה סוג של השגחה ושמירה עד הנושא של ההילקחות, וזה הפונקציה להבטיח את זה, לדעתנו היא התקדשות, זאת אומרת ללכת בדרך, שוב פעם זה לא היוושעות ולא קשור לתחייה, אלא קשור לאירוע שנקרא הילקחות, להחליף את הצורה של הגוף בעודם בחיים. רק בשביל להבין, אתה מתכוון שבעצם זה בשביל לשרוד את הצרות בבשר, לשרוד את הצרות האלה. נכון. ולא למות בהם. נכון, לא למות. להישאר בחיים עד שישוע חוזר ומחליף את הגוף שלנו לגוף חדש. בדיוק. בדיוק, ואנחנו נראה בהתגלות, נראה את הסימנים, נראה, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל אנחנו נראה בעצם שהספר ההתגלות רומז על זה בעצם, וזה עוד איזה שיקול של מי שרוצה לדעתנו לחוות את האירוע הזה, ורוצה בעצם להחליט להתקדש, זה הזמן, זאת אומרת, זה הזמן לפני שהדברים האלה קורים. זה גם איזשהו מסר של עידוד, זאת אומרת, יש למה להתכונן, וצריך להתחיל להתכונן, וגם לא לפחד, כי באמת, אלוהים יכול לשמור עלינו ולדאוג לנו, רק אנחנו צריכים ללכת את הדרך, ולא צריכים לפחד מזה, אלא... נכון. לגמרי, זה מה שאנחנו אומרים, שההשגחה בעצם באירועים האלה, היא תהיה תלויה הרבה בהתקדשות של הבן אדם, כי אחרת הוא יכול להיות שהוא נתון לשטן, ואז יכול שמה למות, הוא יבשע, אבל לא בטוח שיילקח. אז זה קבוצה אחת, זה הסיבות למי שבגוף המשיח, והקבוצה השנייה שראינו לנכון, זה בעצם... לאותם כאלה שמאמינים בישוע, אבל לא בבשורה הנכונה. זאת אומרת, ניקח את הדוגמה הקלאסית מבחינתנו, שזה אנשים שרואים בישוע משיח אפילו, אבל לא מאמינים באלוהות שלו. וזה בעיניי משל העלמות הקלאסי. נכון? זאת אומרת, לא לקחו את הידע, מגיע האירוע, ואז הם צריכים להתחיל להשלים אותו, וזו קריאת השכמה בעצם להתחיל להתחבר לידע הנכון, למלא את המנורה בשמן הנכון, ולאחוז בבשורה הנכונה. כי מה שיקרה, מי שלא אוחז בבשורה הנכונה, ונמשיך עם הדוגמה של האלוהות של ישוע, אז... והוא מאמין שבעצם נברא מושיע אותו, אז הוא לדעתנו כמו שהמשל מלמד, הוא יתבדה. הוא יתבדה ואז פתאום הוא יקלוט שהוא לא נלקח. ואם הוא לא נלקח, אז הדרך להיוושע כבר הופכת להיות טיפה יותר מורכבת,
מי שחי לא בישראל ושאר העולם, הדרך שלו עכשיו להיוושע היא תהיה למות באדון, זאת אומרת הוא יצטרך להקריב את גופו ולמות ככהן ולהיכנס בעצם למלכות ככהן. ומי שבישראל, אלוהים משאיר עוד איזה דלת באהבתו לישראל, ואנחנו יודעים שעם ישראל מקבל עוד הזדמנות ופתח לברוח למדבר, באיזשהו שלב בצרה, אנחנו נדבר על זה. אז מי שבישראל עוד יש לו עוד איזה פתח, אבל אנחנו כן חושבים שזה בדיוק הזמן להתחיל להזין את הידע הנכון. אנחנו גם ניגע בכל התורות שקר, נכון? זה נושא ש... כן, נדבר עוד על זה, ובמילים אחרות אתה אומר בעצם שמי שכרגע לא מאמין בבשורה הנכונה, גם אם הוא חושב לעצמו אני מאמין בישוע, הם עלולים בסוף לפספס את האירוע של ההילקחות, ולהישאר פה לתקופה של זעם אלוהים, ואז הם יצטרכו להשלים את החלק החסר בבשורה, ותוך כדי זה או למות או לברוח למדבר בעצם. נכון, המשל הקלאסי בעצם, זה יכול להיות מאתגר, כן. זה יכול להיות מאתגר כי גם תהיה הטעיה מאוד כבדה, זאת אומרת לפספס את התחייה בגלל מה שנקרא הכסילות של העלמות. אוקיי, אז זו הקבוצה השנייה שאנחנו חושבים שנכון לה לקבל את המידע הזה, אנחנו גם ניגע באלוהות של ישוע, והקבוצה השלישית היא בעצם אותה קבוצה של אנשים שלא מאמינים, שהם לא מאמינים, הם כן הסכימו לשמוע את הידע שלנו, כי אנחנו הולכים ממש לרדת לרזולוציה מאוד מאוד ספציפית, להראות מי השחקנים גם, מה קורה בדניאל, מה קורה בהתגלות, ממש לפרוט הכל בצורה כמה שיותר מסודרת. אז כאלה שבעצם לא מאמינים, אבל כן שמעו את המידע, כשהאירועים התחילו לקרות, הם יוכלו בעצם לחבר את הדברים, וזה יעזור להם להבין מה שקורה, ובעזרת אלוהים והאדון, אז אם זה יהיה לפני תחיית המתים והאירוע של ההילקחות, יוכלו להיוושע מהמקום הזה, ואם לא, אז הם יקבלו את שאר האופציות, אבל לפחות יהיה להם את המידע, הם יוכלו לאמת אותו, כי אחרת זה מאוד מאוד קשה. אחרי שהסוס האדום יתחיל להוביל, יהיה מאוד קשה כבר. זה כבר יהיה שלב שכבר הגוף יהיה במצב אחר, הסיטואציה תהיה אחרת, ולכן זה יהיה מאוד קשה, ולכן זה הזמן רגע להכיל את המידע, גם מי שלא מאמין ומוכן להקשיב, קחו את המידע, וכשהדברים קורים, אנחנו מבטיחים שיהיה קל מאוד לחבר, אז לכן אנחנו לוקחים רגע זמן קצר לפני שהדברים באמת קורים, ונותנים ובוחרים, לקחת על עצמנו את המסע הזה, אבל זה רק בגלל שאנחנו יודעים שאנחנו בסוף, אז זה בעצם הסיבה שאנחנו עושים את זה קצת לפני. מעולה, זה חשוב מאוד. כן, אז עכשיו אנחנו רוצים בעצם לרדת בעצם טיפה עוד לעובי הקורה, ולדבר בעצם על הסימנים לאחרית הימים. כן, אז נשאלת השאלה, איך אנחנו יכולים לדעת שהיום זה אחרית הימים? כי תמיד בכל התקופות בהיסטוריה, אני חושב, חשבו בדיוק את הדבר הזה. בכל דור חשבו שהנה עכשיו אחרית הימים, גם בשואה לדוגמה, שהיה מלחמת עולם, אז גם זה היה תקופה נוראית, וזה היה יכול להיראות כמו סוף העולם. אז מה שונה, מה נשתנה? כן. בעצם, אתה שואל. אני אומר לא רק בהיסטוריה, אני אומר אם נלך אחורה, מה שאנחנו לדעתנו, אפילו חווה הייתה בטוחה שקין הוא המשיח, נכון? קניתי איש את אדוני, לדעתנו היא חשבה שהוא המשיח, כי היא קיבלה את הנבואה המשיחית עוד מהאירוע מול הנחש, ואז היא מבינה שלא, ואפילו גם נוח אפשר לראות, שהיו בטוחים שהוא ינחמנו, נכון? ובאמת אפשר לראות שלאורך כל הדורות היו בטוחים שישוע מגיע, וכל אחד חישב, וזה הזמן, וזה אחרית הימים, וכל פעם חושבים, אז מה שונה הפעם בעצם משאר התקופות? וזה מה שאנחנו הולכים בעצם לעשות עכשיו, אנחנו הולכים לגעת בראיות, שלמה עכשיו זה אחרית הימים, למה עכשיו זה באמת
השלב הסופי, הדין של אלוהים שהולך להגיע, וגם איך החסד, אז אנחנו נתחיל לצלול פה בעצם לראיות. אז הראיה הראשונה, שבעיניי מאוד חזקה, אני קורא לה משל עץ התאנה. אוקיי, אותו משל שמופיע אפשר לראות אותו בסיפור במתי כ"ד. אם תוכל בבקשה לקרוא ונתחיל בעצם להבין מה זה אומר. בוא נקרא רגע את פסוק 3 ואז את 32. כאשר ישב על הר הזיתים, ניגשו אליו התלמידים לבדם, ואמרו, הגד נא לנו מתי יהיה הדבר הזה, ומהו אות בואכה וקץ העולם. לימדו את המשל מן התאנה, כאשר ענפיה מתרככים והעלים צצים, יודעים אתם שהקיץ קרוב. כן גם אתם, כראותכם את כל אלה, דעו כי קרוב הוא בפתח. אמן אומר אני לכם שלא יעבור הדור הזה, עד אשר יהיו כל אלה. יפה, אז בעצם בדרשה על הר הזיתים, בסמוך לצליבה של ישוע, הם שואלים אותו, טוב, תגיד לנו מתי הדבר הזה, מתי אתה מגיע, מתי הביאה השנייה שלך, הם מבינים שזה, מתי קץ העולם והביאה השנייה שלך, ואז ישוע בעצם פורס להם את האירועים שהולכים לקרות, הוא ממש לוקח את ספר ההתגלות, מקבץ אותו למקסימום האפשרי, ונותן את האירועים, ואז בסוף הוא אומר, לימדו את המשל מן התאנה, הוא מבקש מאיתנו ללמוד את המשל מהתאנה, ואומר שכאשר ענפיה מתרככים והעלים צצים, יודעים אתם שהקיץ קרוב. כי ראותכם את אלה, דעו כי קרוב הוא בפתח. עכשיו, ברובד מסוים, הרובד הראשוני, זה כשתראו את האירועים האלה קורים, אז תדעו שזה קרוב. אבל עדיין, בעצם הוא משתמש במשל התאנה ומבקש מאיתנו ללמוד על התאנה. נכון? ואז הוא מוסיף גם ב-34, הוא אומר, אמן אומר אני לכם שלא יעבור הדור הזה עד אשר לא יהיו כל אלה. זאת אומרת שזה לא רק כשתראו את האירועים כאלה, תדעו שהקיץ קרוב, והוא משתמש בקיץ והקץ עם התאנה, ונותן את זה רק ברובד הזה, אלא אנחנו מבינים שיש לזה עוד היבט, שהוא מכניס את הדור הזה, ומבקש מאיתנו ללמוד את משל התאנה, אז אנחנו צריכים בעצם להבין מה הנמשל, והנמשל של התאנה, שאנחנו תכף נראה את זה, זה בעצם עם ישראל. אנחנו נראה שהתאנה מייצגת את עם ישראל, ובעצם המשל הזה אומר, תלמדו את המשל מהתאנה, זה אומר שכשתראו את עם ישראל אחרי שהוא מתפזר לגלות, חוזר חזרה, זה הסימן שבעצם הענפים של התאנה מתחככים ומבצבצים, וכשעם ישראל יחזור מגלות, אז תדעו שהדור הזה לא יעבור, אותו דור של החזרה, עד שיעברו כל הדברים האלה, ואנחנו יודעים שישראל בעצם חזרה להיות אומה, והתקבצה פה כעם ב-1948, זה אומר שהדור הזה, של אותה תאנה שחזרה, לא יעבור עד שיעברו כל הדברים האלה. אז עכשיו בוא נתחיל לאט לאט לבסס את הטיעון הזה, ונראה קודם כל מי מבסס את זה. נתחיל דרך הברית הישנה, נתחיל דרך ספר ירמיהו כ"ד, שמסביר את מתי כ"ד. בוא אם אתה יכול לקרוא לנו בבקשה את ירמיהו כ"ד, מפסוק א' עד ז', סליחה. הראני יהובה והנה שני דודאי תאנים מועדים לפני היכל יהובה, אחרי הגלות נבוכדנצר מלך בבל את יחניהו בן יהויקים מלך יהודה ואת שרי יהודה ואת החרש ואת המסגר מירושלים ויביאם בבל. הדוד אחד תאנים טובות מאוד כתאני הבכורות, והדוד אחד תאנים רעות מאוד אשר לא תאכלנה מרוע. ויאמר יהובה אלי, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר תאנים. התאנים טובות מאוד, והרעות רעות מאוד, אשר לא תאכלנה מרוע. ויהי דבר יהובה אלי לאמור, כה אמר יהובה אלוהי ישראל, כתאנים הטובות האלה כן אכיר את גלות יהודה, אשר שילחתי מן המקום הזה, ארץ כסדים לטובה. ושמתי עיניי עליהם לטובה, והשיבותים על הארץ הזאת, ובניתים ולא אהרוס, ונטעתים ולא אתוש.
ונתתי להם לב לדעת אותי, כי אני יהוה, והיו לי לעם, ואנוכי אהיה להם לאלוהים, כי ישובו אליי בכל ליבם. יפה, אז בעצם אנחנו רואים שעם ישראל פה מושווה לתאנה. הוא רואה את התאנים הטובות, את אלה שעשו פרי וכן הקשיבו ועברו לגלות בבל, ואת אלה שלא. אז אנחנו רואים פה בעצם בירמיהו את ההשוואה הברורה בין ישראל לתאנה, ואנחנו גם אפשר לראות מירמיהו בעצם את המוטיבים של חורבן, את הפיזור לגלות ואת החזרה בהקשר הזה של התאנים הטובות. אוקיי, זה מקור אחד שמראה את הקשר בין עם ישראל לתאנים. בואו נמשיך ונראה את זה גם בברית החדשה בלוקאס, לוקאס י"ג, אם אתה יכול לקרוא בבקשה את פסוקים 6-9. סיפר את המשל הזה. לאיש אחד הייתה תאנה נטועה בכרמו, פעם בא לחפש בפרי ולא מצא, אמר אל הכורם, הנה זה 3 שנים אני בא לחפש פרי בתאנה הזאת ולא מצאתי. קרות אותה, למה להניח לה גם לדלדל את הקרקע? השיב לו הכורם, אדוני, אשר נא אותה עוד השנה הזאת, עד שאדור מסביב ואשים זבל. אולי תיתן פרי בשנה הבאה, ואם לא, תכרות אותה. אוקיי, מעולה, תודה. אז זה כבר משל מאוד מאוד מובהק, אנחנו מבינים בעצם, בואו נתחיל לראות את הנמשל. אז אנחנו רואים פה שעץ התאנה מסמל את עם ישראל. הפרי או היעדר הפרי שהתאנה מביאה בעצם זה היעדר קבלתו של עם ישראל ומנהיגיו את ישוע כמשיח ואדון, נכון? כן. אנחנו יודעים לפי יוחנן ו29 שהוא אומר מה עלינו לעשות כדי שנפעל את פועל אלוהים. הוא אומר, השיב ישוע ואמר להם זהו פועל אלוהים שתאמינו בזה אשר הוא שלח. זאת אומרת אנחנו מבינים שאותה תאנה אותה ישראל לא מוציאה פרי, הם לא מקבלים בעצם את ישוע כמשיח. בעל הכרם מסמל את אלוהים, ואותו כורם זה ישוע, נכון? שעושה פה שירות של 3.5 שנים. אנחנו יודעים שלפי המשל הזה בעצם אחרי 3 שנים מבינים שהתאנה לא עושה פרי, זאת אומרת שעם ישראל והמנהיגים דוחים את ישוע כמשיח, ואנחנו יודעים שהתאנה מביאה פרי באביב ובסוף הקיץ. זאת אומרת שאותו קורא מבקש עוד עונה אחת, מבקש עד האביב 3.5 שנים, מבערך אוקטובר שהתאנה מביאה את הפרי האחרון עד פסח, זה 3.5 שנים שזה בדיוק המסע של ישוע פה בישראל. ואז הוא אומר אם לא יקבלו את הפרי אז אפשר לקרות, אפשר בעצם לשלוח את התאנה הזו, את עם ישראל לגלות. אז אנחנו מבינים מהמשל הזה בצורה מובהקת שהתאנה פה היא עם ישראל, והיעדר הפרי זה שלא מקבלים את ישוע, שלא קיבלו פה את ישוע כמשיח. ובעצם אחרי המשל הזה אפשר נחזור רגע למתי כ"א, אם אתה יכול לקרוא את פסוק 18 בבקשה. כשראה עץ תאנה אחד בדרך, התקרב אליו ולא מצא בו מאומה מלבד עלים. אמר אליו, מעתה לא יהיה ממך פרי לעולם. ובו ברגע התייבש עץ התאנה. יפה, אז האירוע הזה קורה בעצם בדרך לירושלים, בסמוך לצליבה, בדרך להר הזיתים. זה קורה בבית פגי, שהפירוש של זה בעצם זה בית התאנה הבוסרית, הלא בשלה. בעצם ישוע מבין שהמנהיגים של עם ישראל לא מקבלים אותו כמשיח, בעצם שהתאנה לא עושה פרי, והוא אומר מעתה לא יהיה בך פרי לעולם, מאותו עץ תאנה הזה, וזה בעצם מסמל את הגמול שעם ישראל הולך לקבל, שזה פיזור לגלות, חורבן בית שני, ואז חזרה. ועם זה בעצם, עם האירוע הזה, הוא נכנס בעצם להר הזיתים, לדרשה. אז מאוד מאוד ברור שמשל התאנה שמבקש מאיתנו ישוע ללמוד, מתייחס בעצם להשוואה בין התאנה לעם ישראל. אז אם אני חוזר בעצם למשל, לימדו את המשל מן התאנה. אז ראינו פה שהנמשל הוא בעצם עם ישראל. אז כאשר עם ישראל בעצם חוזר מ2000 שנות גלות, מהתרדמת, ובעצם חוזר להיות אומה,
זה אומר שבמשל בעצם שהענפים מתרככים ומתחילים לבצבץ, אז ברגע הזה תדעו שבעצם הקיץ קרוב, תדעו שהקץ קרוב. עד כמה קרוב? זאת אומרת מהרגע שעם ישראל חוזר, אנחנו מבינים לפי המשל הזה ולפי ההסבר הזה שהקץ קרוב. עד כמה הוא קרוב? אז אומר ישוע, אמן אומר אני לכם, שלא יעבור הדור הזה עד שיקרו כל האירועים, שהוא מתמצת כל האירועים מספר ההתגלות. זה אומר שאם עם ישראל, לא אם, שעם ישראל התקבץ ב-1948, ואנחנו יודעים שתוחלת חיים בממוצע היום היא סביב ה-85 בערך, 83 לפי הבדיקה האחרונה שעשיתי, אז אנחנו מבינים שבעצם דור נמחק סביב 90 פלוס. אז אנחנו יודעים שלא יעבור הדור הזה, ואנחנו יודעים שישראל בעצם 78 עוד מעט, 78 שנה, זאת אומרת שאנחנו לקראת סוף הדור הזה. זה אומר שכל האירועים האלה, ויש הרבה אירועים שצריכים לקרות, והדור הזה לא יעבור. זה אומר שאנחנו נמצאים ממש בשלב הסופי. אז זה מתי כ"ד. רק נגיד שגם במרקוס המשל הזה בעצם מתואר בצורה זהה, אבל בלוקאס, אוקיי, יש לנו בעצם איזושהי תוספת. אז קודם כל לפי דעתי, ברגע שיש שניים שמתארים איזשהו אירוע, אנחנו מבינים שהאירוע הזה קודם כל עומד בפני עצמו. אז אותו לקח הזה שאנחנו לומדים דרך משל התאנה, הוא עומד בפני עצמו, כי לא סתם שניים סיפרו אותו בצורה זהה, בלי התוספת של לוקאס, וזה אומר שבלוקאס יש עוד תוספת שאנחנו צריכים לקחת בחשבון על הדברים שעומדים בפני עצמם. ומה אומר לנו בלוקאס? אם אתה יכול לקרוא בבקשה את לוקאס כ"א 29-33 שמתאר את אותו לקח שמבקש ישוע ללמוד. הוא סיפר להם משל, ראו את התאנה ואת כל העצים. כשאתם רואים אותם מלבלבים, יודעים אתם בעצמכם כי קרוב הקיץ. כן, גם כשתראו את הדברים האלה מתקיימים, דעו כי קרובה מלכות האלוהים. אמן אומר אני לכם, לא יעבור הדור הזה, עד אשר יהיו כל אלה. השמיים והארץ יעברו, ודבריי לא יעברו. מעולה, תודה. זאת אומרת שאנחנו רואים שבלוקאס הוא מצרף את התאנה ואת כל העצים. ואפשר להבין מזה שזה בעצם, יש פה עוד איזה תוספת את כל העצים. זאת אומרת, אנחנו מבינים שכל העצים, אם התאנה זה ישראל, אז כל העצים זה בעצם שאר האומות. כן. אז מה כל העצים? שכל העצים מלבלבים, זה אומר שבעצם אנחנו מבינים מזה שזה גם כל העצים מתבשרים. ואנחנו יודעים שהבשורה כבר תורגמה ליותר מ-98% מהשפות. אנחנו יודעים שגם היום כל הידע פתוח, זאת אומרת שאנחנו מבינים ששאר העמים כבר התבשרו, ולדעתנו זה עוד חיזוק על שאר החיזוקים. זאת אומרת, גם אותו דור של ישראל 148, הדור הזה לא יעבור עד שיהיו כל הדברים האלה, וגם תוספת מלוקאס על ההיבט הזה שעומד בפני עצמו, שהעמים מתבשרים, אנחנו רואים שזה כבר קרה, זאת אומרת זה עוד חיזוק על החיזוק שעומד בפני עצמו. רק אני אגיד שב-1967, סליחה, שיש כאלה שרואים ב-1967 בעצם את ההתקבצות של התאנה, לדעתנו שזה בעצם מלחמת שחרור ירושלים, שחרור של חלק מירושלים, אבל אנחנו ראינו בעצם שהתאנה היא מתייחסת לעם ישראל ולא למקום, מה גם שאנחנו יודעים שאנחנו נמצאים באימפריה הרומית, אז כל הסיפור הזה של מדינה וכל הדברים האלה אנחנו צריכים לקחת אותו בערבון מוגבל מאוד. אז זה מתייחס לישראל כאומה, לעם שמתקבץ באופן מובהק. כן חשוב להגיד שבשנה הזו זה היה גל מאוד גדול של מאמינים בישוע בישראל, שזה בעינינו בעצם זה אומר שכבר התאנה לא רק מלבלבת ומבצבצת, אלא כבר יש פרי.
זאת אומרת, מתחילים לקבל, עם ישראל מתחיל, יש כבר פירות לתאנה שהתקבצה, לא רק עלים שמתרככים וצצים, אלא ממש פרי, כבר רואים ניצנים של חלקים באומה, בעם ישראל, שמקבל את ישוע כמשיח ואדון, ולכן בעינינו זה לא, הספירה היא לא מ-67 באופן מובהק, אלא מ-48, ולכן זה מסיים בעיניי את אחת הראיות הכי חזקות לתקופה שאנחנו נמצאים, וכמו שאמרת, זה מה שונה, ההתקבצות של עם ישראל. זאת אומרת, כל מה שתיארת, השואה וכל הזמנים לפני, היה חסר בעצם את הלקח ממשל התאנה. ולכן, בעיניי זה ראיה מאוד מאוד חזקה, לשלב הסופי של אחרית הימים. אוקיי, אז זה הנושא הראשון. הראיה השנייה, אנחנו קוראים לה היום השלישי, אני כזה אסכם אותה. אנחנו יודעים הרי שישוע נדחה, נצלב, נקבר וקם לתחייה אחרי 3 ימים. נכון? אלה נתונים. ואז הוא בעצם אומר שהוא הולך לחזור. אנחנו רוצים להגיד פה בנושא הזה שבעינינו יש קורלציה בין התקומה של ישוע אחרי 3 ימים באדמה פה ברובד הארצי לחזרה שלו מהשמיים, אבל הפעם בשעון אלוהי. זאת אומרת, הירידה לאדמה והעלייה אחרי 3 ימים היא מקבילה בעצם לעלייה למעלה והירידה, ולדעתנו גם אחרי 3 ימים, רק הפעם בשעון אלוהים, שזה בעצם 1000 שנה. זה יום, אנחנו יודעים את זה, ואנחנו יודעים שהוא ביום השלישי גם קם מוקדם, קם לתחייה מוקדם, אנחנו יודעים גם שהוא מגיע מהר. אז בוא רק נבסס את זה בכתובים, בוא נבסס בעצם את הביסוס של 1000 שנים זה יום. אם אתה יכול לקרוא בבקשה את תהילים צדיק 4. כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול, כי יעבור והשמורה בלילה. אז כן, הנה 1000 שנים כיום. בוא נקרא את השנייה לפטרוס ג' 8. אך אל ייעלם מכם הדבר הזה, אהוביי. יום אחד כ1000 שנים בעיני יהובה, ו1000 שנים כיום אחד. אז הנה, ממש ברור, 1000 שנים זה יום. בוא נראה רגע את התפר בין היום השני ליום השלישי, את הקימה ביום השלישי, נראה את זה בהושע, פרק ו' פסוק 2. לכו ונשובה אל יהובה, כי הוא טרף וירפאנו, יח ויחבשנו, יחיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. אז הנה ממש רואים את התפר בין היום השני ליום השלישי. בוא נראה את הקימה שלו מוקדם בבוקר. בוא נקרא בבקשה את יוחנן כף 1. בראשון בשבוע לפנות בוקר בעוד חושך. הנה, אז אנחנו רואים בעצם ממש לפנות בוקר. בוא נקרא את זה גם במתי כף 1. אחרי השבת עם עלות השחר של יום ראשון באו מרים המגדלית ומרים האחרת לראות את הקבר. כן, ואז הם רואים שהוא לא נמצא. זאת אומרת, אנחנו רואים שזה ממש מוקדם בבוקר, אז אנחנו מבינים שהוא קם ביום השלישי מאוד מאוד מוקדם, ובוא נראה שהוא חוזר מהר. אם אתה יכול לקרוא בבקשה את התגלות כף ב' 12. הנני בא מהר, ואיתי השכר לשלם לכל איש כמעשהו. אני א' אף אני התו, אני הראשון אף האחרון, הראשית והתכלית. אז הנה, הוא בא מהר, אז אנחנו יודעים בעצם שהוא גם קם מוקדם וגם מגיע מהר. אז אם יש סימטריה בין הירידה למטה ברובד ארצי לבין החזרה מהשמיים ברובד שמימי, אז זה אומר שהוא אמור לחזור ביום השלישי מוקדם ומהר. אז אם הצליבה הייתה באזור 30-32 לספירה, אני לא נוגע בזה, יש כל מיני תיאוריות שיש תזוזה, אבל זה אומר שבעצם עד 1030 אנחנו ביום הראשון, עד סביבות 2030 אנחנו ביום השני, ואנחנו בעצם מ-2030 נכנסים ליום השלישי, אנחנו יודעים שהוא מגיע מוקדם ומהר, זאת אומרת זה צריך להיות מאוד מוקדם ומהר ביום הזה, ואנחנו אוטוטו נכנסים ל-2030, אז זה עוד סימן בעצם שהוא רלוונטי רק לתקופה הזו. זה רלוונטי רק לתקופה הזו.
אז זו הסיבה השנייה, זו הראייה השנייה בעצם, שהיא גם בעיניי ראייה מאוד חזקה. ועכשיו אנחנו נרד לראייה נוספת, שאנחנו בעצם נחבר את האירועים במציאות. נכון? אנחנו כולנו מרגישים, באמת אני רואה שזה ממש כללי, כללי ברחוב, כשאתה מדבר עם אנשים, אתה קולט שאנשים קולטים שקורה משהו, זה קרה בקורונה, ב7 באוקטובר, אז אנחנו בעצם רוצים לדבר על האירוע שקורה במציאות, שזה בעצם שיש אימפריה עולמית, כן. שמתכננת סדר עולמי חדש, את המלכות של צורר המשיח. מה שנקרא אילומינטי וכל זה. כן, לגמרי, אנחנו נדבר על זה, והיא נמצאת עכשיו בשלב הסופי של הדבר הזה. באותו המלאכה של הצורר, בצורה מאוד מאוד מתוחכמת, חייב לומר, שאנחנו יודעים בעצם שזה אחד מהסימנים בכתובים. אז בוא נראה רגע, בוא נבסס שנייה את העניין הראשון, וזה שיש אימפריה עולמית אחת. אז אני רוצה להגיד שבנושא הזה יש איזו טענה או תיאוריה שכל מי שנוגע בזה ואומר שיש אימפריה עולמית אחת הוא קונספירטור. נכון? שזה עוד איזה מונח שדאגו להחדיר ולהגחיך את כל מי שבעצם מטיל ספק ורואה את המציאות. אז חשוב לומר שקודם כל התנ"ך, ניגש לתנ"ך, והתנ"ך מראה לנו את זה. התנ"ך, ספר דניאל, מספר לנו בצורה מפורשת, שאנחנו כרגע נמצאים במלכות הרביעית, מהנבואה שלו, שאנחנו יודעים שזו המלכות הרומית, בשלב לדעתנו 10 אצבעות הרגליים, שיש 10 מלכויות כבר. נכון. ואנחנו יודעים מדניאל, שמי שמפיל את המלכות הזו, זה רק המשיח. וכיוון שהמשיח עוד לא חזר, אז אנחנו נמצאים במלכות, לפי התנ"ך, במלכות הרביעית, מלכות רומא, זה לא ניתן בכלל לשאלה או ספק, זה כתוב לנו בתנ"ך בצורה מפורשת, אז קודם כל, התנ"ך מראה לנו את זה. כשאנחנו נמצאים באימפריה הרומית, הוא מתאר אותה כאימפריה, כחיה רביעית, חיה אימתנית מכולם, ומי שחושב שהאימפריאליזם, המנגנון, אותה בבל הגדולה שמתגלמת דרך האימפריות, שהרעיון האימפריאליסטי ירד מהבמה ובאיזשהו תהליך הפך לדמוקרטיה, זה לא המציאות. ובתוך הרזולוציה של האימפריאליזם, מי שחושב שרומא הגדולה, מה שמתואר לנו בדניאל, ככה האימפריה האימתנית, ממש שונה מכולם, אותה אימפריה מפסידה לשבטים ומפסידה ומנוצחת על ידי האימפריה העות'מאנית, ואז משם התהליך הזה מתעדה וככה רומא נעלמת. אז זו לא המציאות התנ"כית, וזה גם לא המציאות שאנחנו יודעים שמי שחוקר ומזיז כמה ענפים, זה מה שהוא רואה. ברובד ארצי, כמו שאמרת, יש המון שחוקרים, קראו לזה אילומינטי, בונים חופשיים, משפחות, אליטות, כל זה שמות לאימפריה הרומית, ואפשר לחשוף אותם בצורה די ברורה, בזה שאפשר לעקוב אחרי הכסף. אפשר לעקוב אחרי הכסף, היום זה כבר לא קשה, אנחנו גם נשים סרטון בתיאור, בתקווה שלא יחסמו לנו כל מיני גופים את הפודקאסט, אבל נשים סרטון שנקרא מונופול, שממש עוקב אחרי הכסף, אפשר לבדוק את זה, ולראות שבעצם כל הכסף, כל ההון שבעולם, מגיע בסוף למספר מצומצם של משפחות, שממש רוב ההון מוחזק על ידי מעט מאוד אנשים, ואנחנו יודעים שהיום בעולם הארצי הכסף הוא מה שמניע את האנושות, הוא האלוהים במרכאות של העולם, וכל מה שרואים למראית עין, החברה הזו נגד החברה הזו,
כשעוקבים אחרי הכסף רואים איך הכל מתנקז בסוף לשתי חברות, לחברת ונגארד וחברת בלק רוק, וכשבודקים מי יושב שם, רואים את אותם שושלות האלה, אותם אליטות ששולטות, אז אפשר לראות את זה גם מהמקום הזה, זה מאוד ברור, הסרט הזה מאוד מומלץ, אז הוא גם מראה בעצם, גם זה מראה את האימפריה העולמית, וגם אני רוצה להגיד שבעצם, ראינו את זה גם בקורונה, ראינו את זה ב7 באוקטובר, ראינו את הארגון, ומי שרוצה לחקור, שיחקור סדר עולמי חדש, יתחיל להזיז, המידע בחוץ, זה כבר לא מוסתר, מי שרוצה לראות, אנחנו גם נשים לדעתי עוד סרטון שמראה את זה, אז בעצם אנחנו רואים שיש אימפריה עולמית אחת, אבל מצד שני שאנחנו מסתכלים, אנחנו, אתה יודע, ברובד מסוים, מסתכלים החוצה, רואים דמוקרטיות, מדינות, בחירות, זה לא מה שנראה. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים בחוץ לא תואם את המציאות התנ"כית, ומי שחוקר גם את המציאות שהוא חוקר, מה שאומר שיש פה הטעיה. נכון? זה אומר שיש הטעיה מאוד כבדה, וכבר אפשר לראות שכמו שאנחנו יודעים שהצורר המשיח הולך להתחזות למשיח, גם האימפריה מתחזה לדמוקרטיה, ומה שאנחנו רואים בפועל זה לא המציאות. במציאות אנחנו יודעים שיש אימפריה עולמית, שיש שליטים מול עבדים, שמנסה להטעות אותנו ולייצר בעצם מציאות של דמוקרטיות ומלחמות כביכול בין העבדים. אז אנחנו מבינים שיש הטעיה מאוד כבדה, ואני חייב להגיד הרבה לא רואים את ההטעיה הזו, כי זה מאוד מתעתע, אבל אנחנו יודעים מהכתובים, אנחנו יודעים גם מהכתובים שבעצם שמגיע ההטעיה. בואו נקרא בבקשה את השנייה אל הקורינתים, פרק י"א פסוק 14. ואין לתמוע על כך שהרי השטן עצמו מתחפש למלאך אור, על כן אין רבותה בכך שגם משרתיו מתחפשים למשרתי הצדק, סופם יהיה כפי מעלליהם. יפה, אז אנחנו יודעים, הנה, השטן מתחפש למלאך של אור, אנחנו יודעים שזה קורה, אז אנחנו מבינים שהאימפריה מתחפשת בעצם לדמוקרטיה, ומכילה פה שליטה באמצעות שקרים, כמה שקרים. אין פלא שמשרתים של השטן התחזו. אז אותה אימפריה שולטת באמצעות שקרים, הנדסת תודעה, בלבול, ממש בלבול בין המינים, רעלים, מלא רעלים, הפרד ומשול, שליטה על ממשלות, שליטה על מוסדות השלטון, החינוך, הרפואה, הצבא, המדיה, התקשורת, הם גם מסמנים בכל מקום. נכון, עם העין האחת, 666 פירמידות, כמה פירמידות יש בכל מקום, פירמידה על בית המשפט העליון, על הפרלמנט האיראני, פירמידה על הדולר, ממש אפשר לראות את הסימונים, הם מסמנים את זה בלי סוף, חלק מהעניין זה לדעת כמה הציבור באמת ער ומוכן להטיל ספק, אבל מי שחוקר, מי שרואה את זה כבר זהו, הוא רואה וזה מאוד ברור לו, כמות השקר שיש פה והשליטה באמצעות הטעיה מאוד מאוד כבדה, שלשים לב שזה ילך ויגדל, זה ילך ויגדל ולא ילך ויקטן, ולכן כן חשוב לראות את ההטעיה הזו ולהבין שאנחנו נמצאים באימפריה הרומית, לדעתנו באופן מובהק שלב 10 המלכויות, 10 משפחות שחילקו את העולם ביניהן ושולטות היום בעולם בצורה להגיד רק מאוד מאוחדת. אז בעצם אנחנו ביססנו פה בעצם את זה שאנחנו נמצאים באימפריה עולמית אחת, והנושא השני זה שבעצם אותה אימפריה רוצה לעשות סדר עולמי חדש, היא רוצה לעשות בעצם ממשלה עולמית אחת, סדר ממש מתוך כאוס, להקריס את הישן, לבנות ממשלה עולמית אחת. אנחנו רואים שיש לה גם איזושהי שנאה ספציפית לישראל. אותו סדר עולמי חדש, אנחנו יודעים שמתכננים ערים 15 דקות, זריקות, סגרים, כלא דיגיטלי, מטבע דיגיטלי, מעקב, דיקטטורה, מי שרוצה לראות מודל, יש את זה בסין.
אז אנחנו בעצם מבינים שאותה ממשלה רוצה לעשות סדר עולמי חדש, ומה שמדהים בכל הדבר הזה, שאומרים את זה ממש בצורה מפורשת. כן. אז בואו נראה עכשיו, אנחנו נראה סרטון, כן, של כל מיני קודקודים, שממש אומרים שהולך להיות סדר עולמי חדש. בואו נראה את זה. Some cringe when they hear the term New World Order, despite all of these prominent people using it. The world that maybe some people dreamt of at that conference back in Bournemouth, when it looked as if maybe history would end, that liberal democracy would triumph, that free market economics would slowly progress, and we'd have a new world order. And together they helped to create, were the principal leaders in creating, a new world order and a winning strategy in the Cold War. We are part of a new world order. And as the recently departed Admiral William J. Crow once said, it's long on new and it's short on order. Walter Isaacson wrote a wonderful book about some of the wise men who helped shape the New World Order following the Second World War. As we devise a way forward in Iraq, I urge the international community to embrace its responsibility for creating that new world order. A new world order based upon collective action. The transatlantic partnership was never just the foundation of our security. It was the foundation of our way of life. It was forged an experience of the most bitter and anguished kind. Out of it came a new Europe, a new world order, a new consensus as to how life should and could be lived. And just like that, it was gone. It was a new world order. That's what President George H. Bush said. Harvard historian Francis Fukuyama pronounced the end of history. In fact, when it is used, that person is often dismissed out of hand because of the perception that it is nothing more than a conspiracy theory. Other men of prominence would also promote a new world order during the 1960s, including industrialist and former New York Governor Nelson Rockefeller. These are some of the reasons pressing us to lead vigorously towards the true building of a new world order. Rockefeller would also become vice president under Gerald Ford. Religious leader Pope Paul VI, delegates to international organizations, public officials, gentlemen of the press, teachers and educators, all of you must realize that you have your part to play in the construction of a new world order. As well as former President Richard Nixon. And the hope that each of us has to build a new world order. However, Nixon was largely a mouthpiece for his most dominant advisor, Secretary of State Henry Kissinger. Kissinger may be the most vocal proponent for a new world order of his era. He has called for it time and time again, in policy papers, meetings, and interviews. Time magazine recognized both Nixon and Kissinger as Men of the Year after announcing their new world order in China. However, they were working on it long before. In these once classified documents, they both discussed the new order with the president of Indonesia. The world can therefore seize this opportunity to fulfill the long-held promise of a new world order. And for the international order that we have worked for generations to build. The affirmative task we have now is to actually create a new world order. Well, it's definitely, I think, a new world order. I think the president has sought to it. There's a new world order in trade. There's a new world order in globalization and the way that we invest in our economy versus, foreign supply chains. There's a new world order, and that the president is willing to shake up some old alliance structures. מנהיגי המדינות הנאורות הבינו שזוהי שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש. אז הנה, ראינו אפילו את מיודענו בנימין נתניהו
הוא אומר שהגיע העת לעשות סדר עולמי חדש, ממש אומרים לנו את זה בצורה מפורשת, אפשר לראות את זה ברשתות, זה מופיע, הם פשוט אומרים לנו את הדברים האלה, ובחרתי עוד איזה שני ציטוטים, שגם מדברים על זה. הציטוט הראשון, הוא של ג'יימס ורבורג, בעצם יועץ שהיה לנשיא רוזוולט, איזה חבר בכיר במועצה ליחסי חוץ, הוא בנקאי, ובוא נראה מה הוא אומר, תהיה לנו ממשלה עולמית, בין אם נרצה בכך או לא, השאלה היחידה היא האם הממשלה העולמית שלנו תושג בכיבוש או בהסכמה, ממש מפורש. עוד ציטוט זה של ראש ה-FBI לשעבר, ג'יי אדגר הובר, שאומר, האדם הופך לנכה בהיפגשו עם קנוניה כל כך ענקית, עד שהוא אינו יכול להאמין כי היא אכן קיימת. אז הנה אנחנו בעצם רואים שאותם קודקודים אומרים לנו בצורה מפורשת שהולך להיות סדר עולמי חדש. בואו נראה גם את הסדר העולמי החדש הזה, את הרצון לממשלה עולמית וגם את השנאה לישראל. בואו נראה את זה בכתובים. אתה יכול לקרוא בבקשה את התגלות י"ז פסוק 16. 10 הקרניים אשר ראית והחיה, הללו ישנאו את הזונה ויעשו השוממה והערומה, גם יאכלו את בשרה ואותה ישרפו באש, כי אלוהים נתן בליבם להוציא לפועל את כוונתו ולהיות עצה אחת ולתת את מלכותם לחיה, עד אשר יתמלאו דברי אלוהים. והאישה אשר ראית היא העיר הגדולה המולכת על מלכי הארץ. אוקיי, זאת פרק שאנחנו נתעסק בו הרבה, אבל ממש בקצרה, בעצם יוחנן רואה את סוד בבל הגדולה. מה הוא רואה? הוא רואה את אותה חיה עם 7 ראשים, אנחנו יודעים שזה 7 הרים, שאותה בבל מתגלמת בתוכה, שבשלב הסופי מגיעה לשלב של 10 הקרניים, לאותה רומא לשלב 10 המלכים. אז הוא בעצם מבין ש10 הקרניים שהוא ראה, והחיה וצורר המשיח, אלה ישנאו את הזונה, ויעשו השוממה וערומה, וגם יאכלו את בשרה ואותה ישרפו באש, כי אלוהים נתן בליבם להוציא לפועל את כוונתו, ולהיות עצה אחת, ולתת את מלכותם לחיה. מה אנחנו לומדים מהחלק הזה? קודם כל, אנחנו רואים שיש פה עוד זונה, נכון? בפרק הזה יש את הזונה הגדולה, שאנחנו יודעים שזה בבל, אבל יש לאותם 10 קרניים שנאה לזונה. אנחנו נראה שהזונה הזו שמתכוונים אליה פה זה ישראל, שיש להם כוונה גם להפוך אותה לשוממה וערומה, לייצר בעצם חורבן, ולתת את מלכותם לחיה. זאת אומרת, אותה רומא בשלב הסופי של 10 המלכים, שזה בעצם כמו 10 הקרניים, הם נמצאים עכשיו ברצון לתת את מלכותם, את המלכות בעצם לחיה, לייצר סדר עולמי חדש בראשותו של צורר המשיח, וכל זה כי אלוהים שם בליבם את התוכנית שלו, כי זה חלק מהדין שחל, כמו שדיברנו, חל על ישראל עד שיתמלאו דברי האלוהים. ובעצם והאישה שראית היא בבל הגדולה, אותה בבל שמולכת על מלכי הארץ. זה מדהים גם המשפט הזה שהיא מולכת על מלכי הארץ, זאת אומרת שאותה בבל היא בעצם הצינור למלכות הרשעה, לאותם ישויות רעות, אותם מלאכים מורדים שבעצם מגלמים את השליטה פה בעולם הארצי דרך אותם מלאכים, דרך אותם אימפריות. אז בואו נתחיל לראות לאט לאט קודם כל את ישראל כזונה. בואו נראה שבעצם זה מוצג לנו בכתובים. בואו נראה, תלך בבקשה אם אתה יכול לקרוא את הושע פרק א' פסוק ב'. תחילת דיבר יהובה בהושע, ויאמר יהובה אל הושע, לך קח לך אשת זנונים וילדי זנונים, כי זנות תזנה הארץ מאחורי יהובה. אז הנה, מה שההצגה של ישראל כזונה, בוא נראה את זה בירמיהו פרק ב' פסוק כ'. כי מעולם שברתי ולך, ניתקתי מסורתייך, ותאמרי לא אעבור,
כי על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן את צועה זונה. פה זה כבר ממש יותר מובהק, בוא נקרא את יחזקאל ט"ז פסוק ל"ה. לכן זונה שמעי דבר יהובה. יפה, זה בצורה מפורשת, עם ישראל מושווה לזונה, בעצם הניאוף הרוחני שעם ישראל, החטאים, מושווים בעצם לזנות, אז אנחנו מבינים בעצם שזה מראה לנו את הקשר הזה, אז אנחנו רואים בעצם שאותה מלכות רומא, יש לה גם שנאה לישראל, ראינו את זה, ובעצם יש להם גם כוונה לתת את מלכותם לחיה. בואו נראה גם בצורה דומה את הרצון לשרוף באש את ישראל, את המוטיב הזה, איך הוא דומה גם בירמיהו כ"א לפני החורבן. אם אתה יכול לקרוא בבקשה את ירמיהו כ"א פסוק 10. כי שמתי פניי בעיר הזאת לרעה ולא לטובה, נאום יהובה, ביד מלך בבל תינתן ושרפה באש. אז הנה אנחנו רואים את מוטיב דומה בעצם, שאלוהים שם את הפנים שלו לרעה ולא לטובה בישראל, ונותן בעצם ביד מלך בבל לשרוף באש את אותו חורבן בית ראשון. בואו נדבר גם על מה שדיברנו, שבעצם אלוהים נתן בליבם, איך אלוהים בעצם משתמש באימפריה להכיל דין. בואו נקרא את זה גם בירמיהו כ"ג פסוק כ'. לא ישוב אף יהובה עד עשותו ועד הקימו, מזימות ליבו באחרית הימים תתבוננו בה בינה. יפה, אז אנחנו מבינים שעד שהדברים לא יקרו, לא ישוב אף אדוני, הדין בעצם לא יפסיק, עד שבעצם התוכנית של אלוהים תתקיים, וגם אומר לנו, תסתכלו גם שבאחרית הימים תתבוננו בה, תקבלו בינה. זאת אומרת, אנחנו ממש מבינים את הקורלציה בין הפסוק הזה לבין אלוהים נתן בליבם להוציא לפועל את כוונתו. כן. נכון? אז אנחנו רואים את הקורלציה בין הדין שאלוהים מכיל והתוכנית שלו לעם ישראל, על החטאים של עם ישראל. אנחנו רואים קורלציה בין לשרוף באש, ואנחנו רואים פה את הסדר העולמי החדש, את השנאה לישראל, ממש בצורה מובהקת בכתובים. אז אוקיי, אז ראינו בעצם אימפריה עולמית, ראינו שזה דניאל מראה לנו את זה, ראינו שגם המעקב והמחקר הארצי מראה לנו את זה, ראינו שאותה אימפריה רוצה לעשות סדר עולמי חדש בצורה מאוד מובהקת, ראינו גם את השנאה לישראל. אז שוב פעם השאלה, למה עכשיו? זה לא משהו חדש. הסדר עולמי החדש כבר כמה עשרות שנים מדברים עליו, והשנאה לישראל גם לא מעט שנים. אז למה הסדר העולמי, למה אנחנו חושבים שעכשיו הם עושים את זה? אז אנחנו יודעים פה לעוד רזולוציה, והרזולוציה הנוספת היא הקורונה, נכון? הונאה עולמית. כן, ההונאה העולמית. איך תפס אותך הקורונה? היה לי את הרקע כבר זה שחקרתי כבר את כל העניין של האילומינטי והסדר העולמי והחושך, אז זה לא כל כך הפתיע אותי. זה כן הפתיע ברמה של איך זה נעשה בצורה כל כך מאוחדת בין כל המדינות והעמים וכל מה שנקרא, כן. יש אימפריה אחת שמנהלת את כל הדבר הזה. שם ממש ראינו את האימפריה, איזה ארגון, איזה סדר, איזה תוך 4 חודשים לשים על אנשים מסכות, לדחוף את הזריקות האלה, איזה ארגון, סגרים. זה באמת, הם ממש עשו הפגנת כוח שם של תעשיית השקר הזו, של הסגרים והכפייה של טיפול רפואי. באמת שם ראינו, שם באמת, אני שם נחשפתי לאימפריה בצורה מאוד מאוד מובהקת. אני רק אגיד שכן בקורונה, לדעתנו, הייתה הרעלה בוודאות, המונית. כן. כן, אנשים נפגעו, גם על זה אין ויכוח, גם זה היה בצורה רוחבית. אנחנו כן מטילים ספק בסיבה, ספק גדול, לדעתנו זה לא מה שתואר, לדעתנו זה רעילות אחרת. אנחנו, כמו שאמרנו, האימפריה מרעילה את האנושות, באמת,
בלי סוף כמות של ריסוסים, כמה ריסוסים. כן. יש חומרים במים, פלואוריד במים, ריסוסים באוויר, בלי סוף, באמת מופצצים ברעלים, זה מדהים לראות עד כמה האימפריה הזו, הרגל שלה דרכה בכל מקום. כן. אולי במקום אחד לא, וזה על הירח. כן, אבל כן, אם יש מקום שהם לא דרכו, זה על הירח. אז ראינו בקורונה בעצם, אני ממש, לי זה ממש היה קצת הפתעה, לא חקרתי את הדבר הזה, ופתאום בקורונה, שהתחלתי לראות את כל התעשייה הזו מאורגנת לרמה כזו, וראיתי את הפרס החזק, את הלחץ החזק, לדחוף את הזריקות האלה, ואמרתי, אם זה כזה טוב, אני צריך לרדוף אחריכם, לא אתם רודפים אחריי. כן. וזה היה לי ברור שזה משהו מאוד מאוד גדול, אז ראינו בקורונה, ממש גם איך, קודם כל איזה התבייתות על ישראל, נכון? איך ישראל בעצם, ממש גם את זה אמרו לנו ממש בצורה ישירה, בואו נראה פה את הכתבה הזו, אפשר לראות פה שני דברים, אחד מנכ"ל פייזר אומר, ישראל הפכה למעבדה של העולם, זאת אומרת, לועגים בפנים, ואפשר גם לראות שאותה פייזר היא קיבלה את הכנס הגדול אי פעם בתעשיית התרופות, וזה היה מדהים, פתאום חיסיון ל-30 שנה, כל החומרים האלה, החומרים המפוקפקים האלה, שלא נבדקו כמו שצריך, פתאום זה היה נראה לי ממש מוזר איך הדבר הזה עובד, איך שמים מסכות, אתה יודע, אני גם מטפל, אני מאוד מאוד מחובר לעולם הנשימה, זה היה נראה לי פשוט לא הגיוני שלסגור את הנשימה זה הופך לריפוי. אז ראינו בעצם בקורונה איך האימפריה מתחילה ללחוץ על אירוע מאוד מאוד גדול, וראינו איך בעצם עושים איזה הרעלה המונית בצורה מאוד מאוד מאורגנת. לדעתנו הקורונה היא מה שפותח את הפרשים, נכון? זה לא את הפרשים מספר ההתגלות בפרק ו', אנחנו לא חושבים שהפרשים זה אירוע אחד מתחיל ונגמר אירוע שני, אלא הם נפתחים וכל פעם מישהו מוביל, ואנחנו יודעים בסוף מי מנצח, אותו אנטי קרייסט שמתחזה למשיח, אנחנו יודעים שהוא בעצם הולך לנצח מכל האירוע הזה, ולדעתנו בעצם הקורונה פתחה את זה, ואנחנו יכולים לדעת למה היא פתחה את זה, זאת אומרת מאיפה המסקנה הזו, מעבר להרגשה שהייתה שם, שזה היה ניסיון על כל תבל כזה בצורה כל כך משמעותית, אבל ראינו בקורונה משהו מאוד מאוד ספציפי, וזה את התו, ממש גם שימוש במילה תו. זאת אומרת שאותה אימפריה הכילה פה בישראל כמעבדה של העולם את הטסט של תו החיה, שאנחנו יודעים בעצם שזה לדעתי השאיפה של השטן. כי אנחנו יודעים שמי שיקח את תו החיה בעצם אין לו ישועה, ולכן האירוע שפותח את כל האירועים הגלובליים מהעיניים שלנו, בעצם התחיל כבר עם הפתרון, עם התהליך בסוף, לשתול לנו בעצם בתוך התודעה כבר את השלב שממנו אין ישועה, וזה תו החיה, ולכן הכינו והרגילו אותנו כבר לתהליך הזה, שאתה בעצם אם אתה מקבל את הזריקה הזו, אז אתה מקבל תו, והתו הזה נותן לך בעצם זכויות, לקנות, למכור, להיכנס לבית קפה, לעבוד גם בחלק מהמקרים, ממש רואים קורלציה זהה לאותו אירוע של תו החיה. אני חושב שאפילו היו הרבה כאלה שחשבו שזה תו החיה. כן. אני יכול להבין את זה, פשוט אני לא חושב שאלוהים היה מנחית את זה בלי הכנה מראש, ובעיניי זה הטסט שהם עושים מצד אחד, ומצד שני גם ההכנה שאלוהים נותן לנו לראות, תראו, הדבר הזה ממש קרוב. בוא רגע נראה גם בהתגלות את הקשר לתו, איך אותו תו בקורונה, איך הוא דומה מאוד לתו של צורר המשיח. בוא נקרא בבקשה את התגלות י"ג 15.
גם ניתן לה לתת רוח לצלם החיה, באופן שצלם החיה גם ידבר, ואף יגרום לכך שיומתו כל אשר אינם משתחווים לצלם החיה. והיא גורמת לכך שהכל, הקטנים והגדולים, העשירים והעניים, החופשיים והעבדים, ישימו להם תו על יד ימינם או על מצחם, כדי שלא יוכל איש לקנות או למכור, אלא מי שיש לו התו, שם החיה או מספר שמה. בזאת החוכמה, מי שבינה לו יחשבנה את מספר החיה, כי מספר אדם הוא מספרו 666. אז הנה אנחנו רואים בצורה ממש מפורשת שאותו צורר המשיח, הצלם שאנחנו לדעתנו זה ה-AI, כן? זה הפסל של אחרית הימים, בעצם יגרום לכך שכולם ישתחוו, כן. ושכולם בלי יוצא מן הכלל ישימו תו שייתן להם את הזכות לקנות ולמכור. אוקיי, אז אנחנו ממש רואים את הדמיון למה שקרה עם הקורונה, וזה לא סתם שהם השתמשו במילה תו, ולא סתם שאנחנו מראים שישראל היא המעבדה של העולם, כי בעצם ישראל היא המעבדה של העולם, מעבר לשנאה לישראל, מבינים שזה המיקרוקוסמוס, ולכן הכילו פה את התו הזה כדי להכין את היהודים בראש ובראשונה, ואת שאר העולם, בעצם לקבל את תו החיה, ואנחנו יודעים שבעצם שמי שיקבל את תו החיה, אין לו ישוע. זהו, זה בעצם הגבול ששם אלוהים שם, שזה נגמר, ואני רוצה רגע ברשותך גם להראות איך הסיפור הזה של התו גם מתחבר לחורבן דרך ספר יחזקאל, ולמה, איך השטן בעצם מחכה. אנחנו יודעים שהשטן מחכה, הוא צורר המשיח, מתחפש למשיח, אנחנו יודעים שהוא ימות יקום לתחייה כמו המשיח, שבעצם שהדמוקרטיה מתחפשת, הדיקטטורה מתחפשת לדמוקרטיה, בעצם המון אנחנו רואים המון חיקויים שהשטן עושה דרך ההטיה הזו, ואנחנו מבינים שאני רואה גם ביחזקאל את אותו חיקוי שהוא מנסה לעשות מספר יחזקאל בקשר של החורבן. בוא נקרא רגע את ספר יחזקאל בפרק ט' פסוק ד'. ויאמר יהוה אליו, עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, והטבית תו על מצחות האנשים, הנאנחים והנאנקים, על כל התועבות הנעשות בתוכה. יפה, אז בספר יחזקאל בעצם מי שמקבל את התו הוא ניצל. ונגיד שבעצם השטן מנסה פה לחכות את הדבר הזה לפני החורבן, ולייצר מצב שמי שלוקח את התו הוא בעצם זה שיוכל להישאר ולחיות ולקנות ולמכור, אבל אנחנו יודעים שזו הטיה, ואנחנו יודעים שזה בדיוק הפוך, כן אפשר לראות את הקשר בין תו לחורבן, ואנחנו פה רוצים להדגיש שזה בדיוק הפוך, ואנחנו מודיעים לא לקבל את תו החיה בשום, נגיד למצלמה, בשום צורה או דרך, גם על חשבון מוות של הגוף הפיזי. כן. לא משנה, כי זה הנקודה שממנה אין ישועה. זה כתוב לנו, בוא נקרא את זה בהתגלות י"ד 9, כדי שנסגר על זה למי שככה שומע את המידע. בוא תקרא בבקשה את התגלות י"ד 9. מלאך אחר שלישי בא אחריהם וקרא בקול גדול, כל המשתחווה לחיה ולצלמה, הוא מקבל תו על מצחו או על ידו, גם הוא ישתה מיין חרון אלוהים, המזוג בכוס זעמו ואיננו מעול, ויעונה באש וגופרית לפני המלאכים הקדושים ולפני עשה. עשן עינויים יעלה לעולמי עולמים, ולא תהיה להם מנוחה יומם ולילה, למשתחווים לחיה ולצלמה, ולמי שמקבל את תו שמה. יפה, תודה. אז אנחנו מבינים פה בצורה מפורשת, חד משמעית, שמי שיקבל את תו החיה בתהליך הזה, אין לו ישועה, ולכן אנחנו מדגישים את זה, אבל מה שאנחנו רוצים פה להראות, את הקשר בין אותו סדר עולמי חדש, כבר הוא ממש מתחיל להכיל פה
את הטסט של תו החיה. נכון? אז אנחנו רואים את זה, ובואו נמשיך עוד קצת בהקשר של הקורונה, בואו נדבר על האיפוס הכלכלי, על The Great Reset, אותו ספר בעצם שמוציא קלאוס שוואב, שהוא היה בעצם יושב ראש הפורום הכלכלי, עד אפריל 2025, הוא בעצם המייסד, עוד שחקן בכיר מאוד באימפריה, כן, בכיר מאוד, ובוא נראה מה הוא אומר לנו, קודם כל בוא נקרא את השם, The Great Reset, האיפוס הגדול, ומה אומר קלאוס שוואב? הוא אומר, הפנדמיה מהווה חלון הזדמנות נדיר, אך צר, כדי להרהר, לדמיין מחדש, ולהתחל את עולמנו. זאת אומרת, אותו דמות בחירה מאוד, גם מי שלא מאמין בדברים האלה ורואה את המציאות כפי שהיא, עדיין מדובר בדמות בחירה, יושב ראש הפורום הכלכלי העולמי, זה שמייסד, אומר לנו בצורה מפורשת, שהפנדמיה, כן, במרכאות, אותה קורונה, היא הזדמנות להתחל את האנושות. כן. אני רוצה עוד שני ציטוטים של החבר'ה מהפורום הכלכלי העולמי, עוד ציטוט, עד שנת 2030 תבוטל האופנה וכולנו נלבש מדים, כן, אומר גם זה. עוד ציטוט מהפורום הכלכלי העולמי, ציטוט רשמי שהופיע, לא יהיה לכם כלום ותהיו מאושרים. זאת אומרת, תשמע, זה, גם שאני קורא עכשיו, אני כל הזמן אומר, זה ממש מול העיניים, ממש מול העיניים, וזה קורה כדי באמת לראות עד כמה הציבור מוכן רגע לעצור ולהטיל ספק, כי מה יש להגיד על המשפט הזה? עד 2030 תבוטל האופנה וכולנו נלבש מדים. ואומר את זה מישהו מאוד מאוד בכיר, שאנחנו יודעים שהוא שחקן בכיר באימפריה, אז אנחנו רואים את זה בצורה, גם פה בצורה מפורשת, שזה בעצם האיפוס הכללי, The Great Reset הוא קורא לזה, וכמו שאמרתי, שכל הדבר הזה בעצם זה היה ניסיון והכנה לקראת תו החיה. עכשיו, כשאתה עושה ניסיון על אוכלוסייה, אתה לא את המבחן האמיתי מכיל על אוכלוסייה אחרת. בעצם האוכלוסייה שנבדקה היא אוכלוסיית היעד. כן. לא סביר שיעשו טסט עם תו וידברו על איפוס כללי, על אוכלוסייה אחת ויעשו את זה על דורות לאחר מכן. זה לא קורה. עושים את זה על אותה אוכלוסייה, מכינים את האוכלוסייה לתוך הדבר הזה, כי השליט הוא אוהב שליטה. כן. אז זה הקורונה בעצם כבר מתחילה להראות שהסדר העולמי החדש מתחילה לרקום עור וגידים, ודיברנו שזה בעצם בעינינו האות להמלכת הצורר, ובואו נדבר על המילה קורונה. קורונה זה כתר. כתר. בהרבה שפות. בדיוק. וגם העילה של השמש, אנחנו יודעים שיש שם סגידה גם לשמש, ללוסיפר, נושא האור, וכתר, זה בעינינו מובהק המהלך שמתחיל את הפרשים, וכרגע מי שמוביל זה הסוס הלבן, שיש עדיין שלא רואים אותו, אבל מי שמציץ יודע שרואים אותו. בהקשר של הסוס הלבן, אז נגיד, בואו רגע נראה סרטון, שבעצם האפיפיור מקבל סוס לבן. בואו נשים רגע את הסרטון. אז הנה עוד סימן שמראה לנו שאותה אימפריה רומית, גם מראים לנו את השלב ואנחנו נמצאים בסוס הלבן. אז זה עוד סימן, ובואו נרד עכשיו לעוד רזולוציה, עוד ראיה מאוד חזקה, שמחברת בין התקופה הזו וגם עם הקשר לישראל, וזה 7 באוקטובר. כן, זה היום מטורף, לא פשוט בכלל, זעזע. שבאמת שם אפשר לראות לא ברור למה שיתקו את הצבא למשך הרבה זמן,
במהלך אותו יום, זה היה פשוט נוראי. יכלו להציל אנשים ולא הצילו אותם, וזה ממש מזעזע. כן, אירוע מזעזע. היית מופתע? הייתי מופתע איך שזה, כל ההתרחשות הזאת שפתאום יש מלא חטופים ומלא, כל הבלגן שקרה שם, נורא והיום, אבל אני לא מופתע מזה שהאימפריה עושה אירוע כזה. כן, אני גם לא, אני חייב להגיד, ליבי עם ההרוגים, מי שנחטף, אבל אני לא הייתי מופתע. זה אחרי הקורונה ואחרי המחקר שלי של האימפריאליזם והסדר העולמי החדש וכל הבונים החופשיים, זה פשוט היה חלק מאוד ברור לי בפאזל, זה גם היה לי ברור שזה יקרה משהו שקשור בישראל, ותשמע, אני לא הייתי מופתע מהאירוע, עצוב מאוד ממה שקרה, אבל כן מופתע, הייתי בטוח שהאירוע הזה יעיר הרבה אנשים. הרבה יותר, כי זה היה כל כך חזק וכל כך מובהק, וראינו באירוע הזה, ראינו את השליטה האבסולוטית של האימפריה בישראל. איזו שליטה אבסולוטית? כל המידע המודיעיני, עד האירוע שנבלם, כל מיני אירועים מוזרים שקורים, בלוני תצפית שנופלים, התצפיתניות, אותו בחור מ-8200 שפתאום נלקח לכלא, בחור נראה חמד של בחור, תומר ריגס, זיכרונו לברכה, אותו בחור מהדרום שעושה בעצם האזנה פיראטית, מדווח, אומר אוקיי, הולך להגיע אירוע גדול, מגיעים אליו, מחרימים לו את הציוד, ועוד מלא אירועים, שאתה אומר איך בלמו את הכל עד האירוע, ואז מיום האירוע צו איסור פרסום מאוד מוזר, ואיך מחזיקים את הצבא כל כך הרבה זמן, איך מזיזים את הדברים, כל כך הרבה דברים שקורים שם, שמראים את השליטה האבסולוטית, וזה אירוע קשה. זה היה קשה, זה קשה להכיל את זה, כמו בכל מה שאנחנו מדברים, הראיות לא מסובכות, מאוד קשה להכיל שזה שאמור להגן עליך, הוא בעצם נגדך, ובשביל להבין איך אירוע כזה כמו ה7 באוקטובר קורה, צריך לחקור ולראות את השיטות של האימפריה, וכמו שאמרתי, שקשה להכיל שמישהו שאמור להיות בעדך או נגדך, והטכניקה הזה על ידי החדרה של סוכנים לתוך מוסדות השלטון, לתוך המערכת, אנחנו יודעים שזה קורה, ומה שמדהים, שאפילו הכתובים מלמדים אותנו על הטכניקה הזו של להכניס סוכנים לתוך השלטונות, לתוך הממשל, וסוכנים שמתחזים, וככה באמת אפשר להבין איך אירוע כמו ה7 באוקטובר קורה. אז אני רוצה שנראה את זה, בואו נראה איך גם הכתובים מראים לנו את הטכניקה הזו, את הדרך הזו. אני רוצה שנפתח בבקשה את ישעיהו, תראה כמה אחורה, כמה התנ"ך, כמה זה ספר אלוהי, איך ישעיהו מדבר על זה ושולח אותנו גם להתגלות כדי שנסגור את כל התמונה. אז בואו נקרא בבקשה רגע את ישעיהו פרק כ"ב, אם אתה יכול לקרוא בבקשה את פסוקים ט"ו עד כ"ב. כה אמר אדוני יהוה צבאות, לך בוא אל הסוכן הזה, על שבנה, אשר על הבית. מה לך פה ומי לך פה? כי חצבת לך פה קבר, חוצבי מרום קברו, חוקקי בסלע, משכן לו. הנה יהוה מטלטלך, טלטלה גבר ואותך עתו. צנוף יצנופך צנפה, כדור אל ארץ רחבת ידיים, שמה תמות ושמה מרכבות כבודך, קלון בית אדונך. והדפתיך ממצבך וממעמדך יהרסך. והיה ביום ההוא, וקראתי לעבדי לאליקים בן חלקיהו, וילבשתיו כותנתך ואבנתך אחזקנו, וממשלתך אתן בידו, והיה לאב ליושב ירושלים ולבית יהודה. ונתתי מפתח בית דוד על שכמו, ופתח ואין סוגר, וסגר ואין פותח. טוב, איזה פסוקים. איך היינו מטולטלים כשקראנו את הפסוקים האלה.
כמה מידע אפשר לקבל מהפסוק הזה, מה שהפסוקים אומרים, שאדוני אומר לישעיהו, לך קודם כל אל הסוכן הזה, משתמש כבר במילה סוכן, שזה כבר רמז ראשון, ואז השם שלו שבנה, זה שבונה, ואנחנו יודעים על הבונים החופשיים האלה שחותרים כסוכנים לתוך מוסדות השלטון, ומה התפקיד הזה של שבנה לפי מה שאנחנו רואים? הוא אשר על הבית, זה שממונה על הבית, ולא רק ממונה על הבית, אנחנו יכולים ללמוד מפסוק חף, ממי שהולך להחליף אותו, מאליקים, שהוא הולך לקבל את הממשלה שלו, זאת אומרת לפי ישעיהו, שבנה אשר על הבית הוא ראש הממשלה, ממש ראש הממשלה או בכיר מאוד בממשלה, ואתה תקבל את תפקיד האב ליושב ירושלים ולבית יהודה, ממש תפקיד עליון בתוך הממשל שמוצג כסוכן ובשם שבנה. כמה מידע, ואותו סוכן הזה, תראה גם את המידע שעולה פה, שהוא אומר לו, לך תשאל אותו, מה אתה בונה פה קבר כזה מפואר, כאילו אתה הולך להישאר לנצח. אני הולך להסיר אותך מפה. אתה מבין שיש פה כל כך הרבה מידע על מה יהיה הסוף של אותם סוכנים שנכנסים לתוך הממשלות ופוגעים בתוך העם. והפסוקים האלה נגמרים בפסוק כ"ב, שהוא אומר, ונתתי מפתח בית דוד על שכמו, הוא פתח ואין סוגר וסוגר ואין פותח. מתחבר לך מאיפשהו? כן, זה מזכיר את ספר ההתגלות. נכון, ספר ההתגלות בפרק ג', בוא נראה איך אותו אירוע של סוכנים מתוך הבית, שאנחנו נראה גם בהתגלות שמתחפשים, מה קורה איתם. אז אנחנו נקרא עכשיו את התגלות פרק ג' מפסוק 7. אל מלאך קהילת פילדלפיה כתוב, את אלה הדברים אומר הקדוש, האמת, אשר לא מפתח דוד, הפותח ואין סוגר, וסוגר ואין פותח. אני יודע את מעשיך. הנה נתתי לפניך דלת פתוחה, אשר אין איש יכול לסוגרה, כי מעט כוח לך, ושמרת את דברי, ולא התכחשת לשמי. הנני נותן אנשים מכנסת השטן, האומרים יהודים אנחנו ואינם. אין הם אלא משקרים. ראה, אני אעשה שהם יבואו וישתחוו לרגליך, וידעו שאני אהבתיך. מפני ששמרת את מצוותי לעמידה בסבלנות, אשמור גם אני אותך משעת הניסיון, העתידה לבוא על תבל כולה, לנסות את יושבי הארץ. אני בא מהר, אחזק במה שיש לך, כדי שאיש לא ייקח את העטרת שלך. המנצח אני אעשהו עמוד בהיכל אלוהי, ולא יצא עוד החוצה. ואכתוב עליו את שם אלוהי ואת שם עיר אלוהי, ירושלים החדשה, היורדת משמיים מאת אלוהי, ואת שמי החדש. מי שאוזן לו, ישמע נא מה שהרוח אומרת לקהילות. טוב, אז כמה מידע, עכשיו נשאר רק לחבר את הנקודות. אז בעצם ראינו בישעיהו את אותו סוכן, את שבנה, שמוצג כראש הממשלה, שמועל בתפקידו ומסולק, ראינו את הרמז לתוך התגלות, בתוך התגלות אנחנו רואים הנה את הקישור, את אלה הדברים אומר הקדוש האמיתי, אשר לו מפתח דוד, הפותח ואין סוגר וסוגר ואין פותח, פשוט אותו משפט כדי לחבר לנו את הדברים האלה. מה אנחנו עוד יודעים? בפסוק 9, הנני נותן אנשים מכנסת השטן, האומרים יהודים אנחנו ואינם. הנה ההתחזות, הנה הסוכנים שנמצאים בתוך המערכת השלטונית, ומחבר אותנו גם בפסוק 10, גם אני אשמור אותך משעת הניסיון העתידה לבוא על כל תבל, לנסות את יושבי הארץ. מה שאמרנו, אותו ניסיון, ראינו את זה בקורונה, איך הניסיון הזה מגיע, איך זה מחבר אותנו לתוך הזמנים האלה. אז הנה אנחנו רואים איך אירוע כזה יכול לקרות על ידי סוכנים שנמצאים בתוך המערכת, שמתחזים להיות יהודים, ואז אירוע כמו 7 באוקטובר יכול להתקיים. ואני גם רוצה להגיד שהוא מסיים גם ואומר, מי שאוזן לא ישמע נא מה שהרוח אומרת לקהילות.
זה אומר שזה בעצם יכול להיות מאוד רלוונטי גם לקהילות, לא רק לממשל. בדיוק. זה אומר, אני חושב שזה ברור, מי שאוזן לא ישמע מה הרוח אומרת לקהילות, זאת אומרת שגם, לפי הפסוק הזה, שגם בתוך הקהילות, וזה גם די ברור, שהשטן ינסה לחדור לתוך הקהילות, יהיו מקומות שהשטן יצליח לחדור, וצריך לשים לב, וגם בתוך הקהילות, זה נראה שהשטן מכניס סוכנים, שמתחזים, ולכן אנחנו צריכים לעמוד על המשמר, ולשים לב לזה, כי זה ברור שהשטן יתקוף את גוף המשיח, וינסה להחדיר לשם סוכנים שהתחזו כדי להשתלט. לא אומרים שזה קורה בכל מקום, אבל מן הסתם סביר להניח שבחלק מהמקומות יש את זה, ואנחנו רואים את זה גם במעשה השליחים. שאול אומר לנו ומזהיר אותנו מהדבר הזה. נכון, יש לנו במעשה השליחים בפרק כ', פסוק 28, אם אתה יכול לקרוא עד פסוק 31. השגיחו על עצמכם ועל כל העדר, אשר רוח הקודש שמה אתכם למנהיגים בתוכו, לראות את קהילת אלוהים אשר קנה בדמו שלו. אני יודע שאחרי צאתי יבואו בתוככם זאבים עזים, אשר לא יחוסו על העדר, ומקרבכם יקומו אנשים דוברי תהפוכות, להטות אחריהם את התלמידים. על כן עמדו על המשמר. מעולה, אז אם אנחנו מחברים את כל מה שאמרנו, מי ישעיהו, מי הסוכן שמופקד על הבית, שמסולק, ועוברים להתגלות ורואים את אותם אנשים מכנסת השטן, אותם זאבים שמתחזים ליהודים, אז אנחנו מבינים, לומדים פה הרבה על התהליכים של השטן, וכמו שאומר לנו שאול, שמתוכנו ומקרבנו יקומו אנשים שינסו להטות את התלמידים, ולא יחוסו על העדר. אז אנחנו לומדים מזה כל כך הרבה, גם על הדריכה של האימפריה, של אותו שטן שמשתמש באימפריה, על הדריכה גם במוסדות השלטון, גם בתוך הקהילות, ואנחנו מקבלים פה כל כך הרבה הבנה לדברים כאלה, אבל זה מחבר אותנו לאיך אירוע כמו ה7 באוקטובר קורה. הנה, פשוט צריך לחבר פה את כל הנקודות, מישעיהו להתגלות, מההתגלות למעשה השליחים, ולהבין איך אירועים כאלה קורים, הכל רוח הקודש מספרת לנו. כן, וזאת בדיוק הסיבה למה אנחנו באמת אומרים שצריך לעמוד על המשמר, כמו ששאול השליח אומר. כן, בדיוק. זה המסקנה הכי חשובה. אנחנו יודעים מהכתובים שכנסת השטן חודרת, כמו שראינו, לשלטונות, וחודרת לחלקים בקהילות, וזה מה שאנחנו אומרים, תשימו לב, עמדו על המשמר, תשימו לב איך אירועים כאלה קורים, כמו ה7 באוקטובר, מדליק נורה, הנה התשובה, סוכנים בתוך השלטונות, זה דבר אלוהים מספר לנו, הולכים לקהילות, חלילה לא להשחיר את כולם, אבל כן, אנחנו מבינים, עמדו על המשמר, אנחנו יודעים שזה יקרה בתוך הקהילות, זה שאול מספר לנו, המשיח אומר לנו, שימו לב מה אני אומר לקהילות, הוא פונה גם לקהילות ומתאר את האירוע הזה גם בתוך הקהילות, ולכן אנחנו כתלמידים צריכים להיות על המשמר, ולשים לב על מה מדברים, ולראות, מי שמדבר על מדינות ועל דמוקרטיה ולא מתאר את רומא ואת האימפריאליזם, בלי קשר לקנייה לסמכות, אבל שמכיר את המרחב ויודע שאנחנו נמצאים בתוך האימפריה העולמית הרומית, ומי שלא מזהה את הניסיון על כל תבל והקורונה וה7 באוקטובר, יש מספיק אירועים שאפשר להתחיל לראות מי רואה את זה ומי מסתיר את זה או מתעקש לא לראות את זה. צריך לעמוד על המשמר, כי אנחנו יודעים שהדברים האלה קורים בחלקים מסוימים, וזו הבקשה של שאול, כמו שאתה אומר, עמדו על המשמר, שימו לב מי נמצא מולכם, וזה נראה לי גם ההבהרה שאנחנו רוצים לשים פה על זה. כן. אבל ראינו את השליטה האבסולוטית ב7 באוקטובר, אירוע גדול, ולדעתנו זה האירוע שהולך להדליק
את המלחמה הגדולה, את המלחמה המתוכננת יש לומר, לדעתנו בין האסלאם לבין המערב, מה שהולך לקרות בעצם בפרש האדום, הסוס האדום. בואו נחבר את זה לאט לאט, בואו רגע נסתכל, אמרנו שהם תמיד מראים לנו את הדברים בתוך העיניים, אותם שליטים, אז ברשותך בואו נסתכל רגע, נשים על המסך את מגזין אקונומיסט, שפורסם ב-2012, כן, 2012, שזה שבועון בינלאומי, ידוע, שמכסה כלכלה, עסקים, טכנולוגיה, ויש לו השפעה, ונכון ל-2025, משפחת רוטשילד מחזיקה ב-26.7% מהמניות, ואנחנו יודעים על המשפחה הזו, למי היא שייכת, עוד משפחה בתוך האימפריה. אז בוא רגע נראה את המגזין, ומה שאפשר לראות, אז אפשר לראות בעצם אירוע עם המון דם, אנחנו רואים את השטן בעצם, נמצא ומנצח על כל האירוע הזה, הוא גם מחזיק את המגזין, זאת אומרת הוא מסתכל במגזין שהכל קורה כמו שאמור לקרות, אנחנו רואים את השליטה באקלים מצד שמאל, אנחנו רואים את האקס פקטור, שליטה בעצם במדיה, בבידור, מצד ימין למטה שליטה ברשתות, אנחנו רואים את המפלטת שפותחת את הפה וכל הכלכלה בעצם, את הקריסה של הכלכלה, רואים את כל הפוליטיקאים, מצד שמאל למעלה אנחנו רואים בעצם את השטן שמייצר מלכודת לאנשי עסקים ואנשי צבא ולוחד אותם שם, אנחנו רואים למעלה את מיודענו ביבי נתניהו נמצא מתחת דאון של שטן, את החמאס תחת דאון של שטן, משמע בעצם שניהם נמצאים תחת השטן, ואנחנו רואים, אם אתה יכול להסתכל רגע, אתה רואה את הפחית הזו שבעצם מתדלקת את הדוד סם, את אמריקה, נכון, מלאה בנפט, כן. נכון, שזה בעצם הפחית שאפשר לראות שמדליקה את כל המלחמה הזו, שרשום עליה אויל, אבל בוא רגע נהפוך את התמונה, תגיד לי אתה איזה מספרים אתה רואה? אני רואה 7 ו-10. 7, 1, 0, מוכר לך, כן? אז רואים 7 ו-10. בוא עכשיו נראה גם את ה-7 ו-10 בכתובים, תראה כמה הוא מופיע בכתובים. בוא נפתח בבקשה את התגלות י"ג 1, בוא תקרא את הפסוק. ראיתי חיה עולה מן הים, 10 קרניים לה ו7 ראשים, על קרניה 10 כתרים ועל ראשיה שמות גידופים. יפה, אז הנה יוחנן שוב רואה מה שדיברנו, רואה בעצם את בבל הגדולה, את החיה הזו, את אותה בבל שמתגלמת דרך האימפריות, שיש לה בעצם 10 קרניים ו7 ראשים, אנחנו יודעים שזה 7 ערים, שזה 7 ערים שבעצם אותה בבל, מהדפוס הבבלי מבראשית שנמרוד מתגלם, זה מתגלם בעצם ב7 ערים, אנחנו יודעים שזה אשור, מצרים, שזה בבל, פרס, יוון, ורומא 10 המלכים, שבעצם הופכת להיות המלכות של צורר המשיח, אלה 7 ראשים, נכון? כן. ויש עליה קרניים, זה בעצם השלב הסופי, אותם 10 מלכים. אז איזה מספרים אתה רואה פה? 7 ו10. 7 ו10. מעולה. בוא נראה את זה גם בספר דניאל. בוא תפתח רגע את דניאל, תקרא את דניאל זין 7. אחרי כן רואה הייתי בחזיונות לילה, והנה חיה רביעית, נוראה ואימתנית וחזקה מאוד, שיני ברזל גדולות היו לה, והיא הייתה אוכלת וקוטשת ואת השארית היא רומסת ברגליה. שונה הייתה מן החיות שקדמו לה, ו10 קרניים היו לה. מסתכל הייתי בקרניים, והנה קרן אחרת קטנה, צמחה ביניהן, ו3 מן הקרניים הקודמות נעקרו מפניה. יפה, בוא נקרא את ההסבר של הפסוק הזה, בפסוק כ"ד. ו10 הקרניים, מן הממלכה ההיא יקומו 10 מלכים, ומלך אחר יקום אחריהם, שיהיה שונה מקודמיו, וישפיל 3 מלכים.
יפה, אז הנה דניאל בעצם רואה באותו חיזיין, הוא רואה את החיה הרביעית, אנחנו נראה שזה רומא, אנחנו נעבור על הכל, הוא רואה שרומא היא נוראה, אימתנית וחזקה מאוד, היא קודשת את כל השארית, זאת אומרת היא לא משאירה שום דבר, רומסת ברגליה, שונה מהחיות שקדמו לה, ובעצם הוא מסתכל על רומא והוא רואה שלחיה הזו יש לה 10 קרניים. נכון? וה10 קרניים אנחנו יודעים שזה בעצם שמאותה ממלכה אומר לנו בפסוק כ"ד יקומו 10 מלכים, מאותה רומא השלב הסופי שמתפצל ל10 מלכויות, בשלב הסופי יש לנו 10 מלכים, אנחנו רואים שמתוך 10 מלכים האלה יש איזה קרן שצומחת ועוקרת 3 מלכים, בעצם אותו מלך אחר יקום אחריהם, אנחנו יודעים שזה צורר המשיח, שיש שונה מקודמיו וישפיל 3 מלכים, אנחנו יודעים ש3 מלכים הולכים להתנגד לו בשלב מסוים בתוך התהליך הזה, והוא בעצם משפיל אותם ועוקר אותם. זאת אומרת שאנחנו רואים 10 מלכים שמהם 3 יורדים. ושוב זה 7 ו10. נכון, 10 פחות 3 זה 7, שוב 10 ו7, אוקיי? שזה גם מתחבר עם אותו סיפור של התגלות. בוא נראה משהו שאותי הפתיע במחקר של 7 ו10, וזה ממש קיבלתי ממש ברוח את זה, לא ראיתי את זה עד שממש בסמוך להקלטה פה, אז עד שדיברנו על זה, שהייתי אומר לך 9 באב, אז זה היה מאוד מאוד ברור שזה מדובר על חורבן בית ראשון, ויש גם כאלה שמדברים על חורבן בית שני, אנחנו יודעים שזה קרה באזור הזה, אבל זה היה מאוד מובהק ש9 באב זה היום. אפילו אחרי שקראתי את התנ"ך, זה מה שראיתי, ואז פשוט הרוח שלחה אותי, רוח הקודש ממש ביקשה ממני לראות את הדברים האלה, ופתאום תראה מה אני רואה, את התאריכים שהתנ"ך מספר, לא חז"ל ולא היסטוריונים, איך התנ"ך, איזה מספרים הוא משתמש בתיאור של חורבן בית ראשון. אנחנו מתחילים קודם כל בתיאור במלכים ב' פרק כ"ה פסוק ח', בבקשה תקרא. ובחודש החמישי, ב7 לחודש, היא שנת 19 שנה למלך נבוכדנצר מלך בבל, בא נבוזראדן רב טבחים עבד מלך בבל לירושלים, וישרוף את בית יהובה, ואת בית המלך, ואת כל בתי ירושלים, ואת כל בית גדול שרף באש. יפה, אז אנחנו רואים שבעצם בחודש החמישי באב, באיזה תאריך מופיע במלכים? ב7 לחודש. 7 לחודש, שם החורבן קורה, נכון? אנחנו מבינים שזה ב7 לחודש, יכול להיות שהוא ממשיך, אבל התנ"ך בוחר לספר לנו שהחורבן מגיע ב7 באב. עכשיו בוא נקרא את ירמיהו נ"ב, פסוק י"ב בבקשה. ובחודש החמישי, בעשור לחודש, היא שנת 19 שנה למלך נבוכדנצר מלך בבל, בא נבוזראדן רב טבחים עמד לפני מלך בבל ירושלים, וישרוף את בית יהובה ואת בית המלך ואת כל בתי ירושלים ואת כל בית הגדול שרף באש. מה, איזה תאריך בוחר ירמיהו להגיד לנו? העשירי. זאת אומרת שמלכים מדבר על 7 שזה החורבן, וירמיהו מדבר על 10. כן. איזה מספרים אתה רואה פה? 7 ו10, אז מלכים אומר 7 לחודש, וירמיהו אומר בעשור לחודש. נכון, זאת אומרת אנחנו רואים שהתיאור של החורבן מגיע בשתי ספרות, וזה לא מקרי, 7 ו10. זה מעניין, למה זה אחד אומר 7 ואחד אומר 10, כנראה אולי זה יתמשך, אולי 3 ימים. נכון, אבל לא סתם התנ"ך מלמד אותנו ובוחר בדבר הזה, יכול להגיד לקח 3 ימים, יכול להגיד 7 ולקח 3 ימים, אבל הוא כן בוחר לפצל בעצם את ההגדרה של חורבן בית ראשון, ואנחנו יודעים בעצם על הצל והתבנית של חורבן בית ראשון למה שקורה עכשיו, אנחנו מבינים את הקשר עם בבל, חורבן הבית, עדיין התנ"ך בוחר להציג לנו את החורבן עם הספרות 7 ו10, זאת אומרת מובהק הדבר הזה של הקשר בין 7 ו10, וזה לא סתם שזה קרה ב7 באוקטובר, זה כמו שדיברנו בעצם התוכנית של אלוהים והתוכנית של הרומאים, העובדי שטן, בעצם המלכות הרומית, זה מסתלחן ביחד, וזה גם עבורנו לראות שזה אינדיקציה מאוד ברורה לחורבן,
ולשלב הסופי של 10 המלכים, ראינו את הקשר בעצם בין אותה מלכות בבל שמתגלמת בסוף ב7 ראשים ו10 קרניים, וראינו בתוך הרזולוציה גם של הקרניים, שמתוך 10 הקרניים השלב הסופי יורדים 3 מלכים, זאת אומרת שנשארים 7 מלכים מתוך 10, שוב פעם המשחקים של 10 ו7, 10 ו7 בהקשר של חורבן מלכות החיה, וזה הכל מתחבר, וזה גם בעיניי מאוד חזק כשאנחנו נמצאים בשלב הסופי. רק נגיד שלדעתנו בעצם זה אותה ישראל שראינו שמשמשת כמעבדה של העולם, זה בעצם אירוע הכנה. ראינו ב7 באוקטובר כביכול את החיקוי של המכה בעקב, ואז את הנזק שזה עושה, ואז המכה בראש, הניצחון במרכאות על איראן, כן? ואז בעצם זה יביא את המכה בראש, את המלחמה הגדולה, וכדי שבעצם תייצר את כל הכאוס הזה, שממנו בעצם אנחנו יודעים שתהיה ממשלה עולמית אחת בראשותו של צורר המשיח, זה ייקח שלבים, אבל אנחנו מבינים שזה מה שהולך. אותו דבר, הדפוס הזה ראינו אותו גם אסון התאומים, נופלים התאומים, מכה בעקב, ואז הולכים וכובשים ונותנים בעצם את המכה בראש. אנחנו יודעים שהשטן מחכה את המשיח. אז הנה לנו בעצם 7 ו10, הקשר למלכות האחרונה, המלחמה, ראינו באקונומיסט, המון ראיות, חורבן בית ראשון, בוחר התנ"ך להגדיר לנו את 7 ו10, זה מבחינתי המון ראיות, וזה אומר שבעצם הסתיימו הטסטים, גם של התו, גם של המלחמה, בעצם אלוהים, וגם האימפריה, מראים לנו את המיקרו אירועים שהולכים להיות, מצד אחד להכין אותנו, וגם שנפקח את העיניים. שנפקח את העיניים כדי להבין שזהו, אנחנו נמצאים בשלב הסופי. אז חשוב להבין שהטסטים כרגע כבר הסתיימו, ועכשיו זה הולך להיות הדבר האמיתי, ובגלל זה זה קריטי מאוד עכשיו להתחיל לפתוח את העיניים ולחשוב, להתחיל להסתכל על המציאות בעיניים. בדיוק, ולבחור. בדיוק. כשמחברים כבר את כל התמונה, את 7 באוקטובר, את הקורונה, את כל מה שדיברנו, סדר עולמי חדש, וראינו את האימפריה שבעצם דניאל מראה לנו אותה, אז אנחנו מתחילים להבין איך הדברים מתחילים להיסגר, איך אותה אימפריה נמצאת כבר בשלבים הסופיים של אותו אירוע, של הסדר העולמי החדש, שמגיע לדעתנו דרך הפרשים, דרך הסוס האדום, ואחריו המשבר הכלכלי שמתוכנן, ובעינינו זה מלחמה מתוכננת, יהיו בה הרוגים באמת, יהיה בה המון הרג, רבע מהאנושות, אבל היא מתוכננת, כמו שראינו בספר ההתגלות, שיש להם עצה אחת, לתת את מלכותם לחיה. כרגע אנחנו יודעים שהאימפריה היא מאוחדת. אוקיי, אז זה עוד ראיה מאוד מאוד כבדה, דרך האירועים במציאות, דרך לחבר את כל הדברים האלה. בוא נדבר על עוד כמה דברים נוספים. עוד דבר נוסף זה התפתחות ה-AI. נכון? כן, זה ממש מתפתח, ממש רואים כבר כל האנשים מתייעצים עם ה-AI, במקרה הטוב רק מתייעצים איתו, אבל כן, זה ממש נהיה נפוץ פתאום. התקדמות אקספוננציאלית למעלה, זה חסר תקדים מה שקורה, בעינינו זה צלם החיה, ולא סתם שזה נכנס בצורה כזו, כבר ממש רואים איך מתחילה מערכת יחסים בין הרובוט לאדם, בין הצלם. תשמע, אני יכול להגיד גם עליי, כן? אני לא מעט כועס על רובוט, אני מוצא את עצמי בעצם כועס עליו, ומופעל רגשית מהדבר הזה, וזה פשוט קורה, זה גם לא סתם דעתי שזה, החדירו את זה דרך ה-GPT, בעיניי זה רמז דה ג'פטו, ופינוקיו, שרוצה להיות ילד אמיתי, ומשקר, כמה הוא משקר? משקר הרבה.
משקר ומרצה, כן, ממש לפתח מערכת יחסים, ואנחנו רואים את זה בעצם את ההתקדמות של ה-AI. הצחיק אותך פינוקיו, כן, זה ממש, זה מצחיק, כן, זה מצחיק ועצוב. וגם נגיד שבעצם ראינו את התוכנית של קושנר, ג'ארד קושנר בעצם, להפוך את עזה למרכז AI, שהוא הציג אותה בדאבוס, כן, עוד איזה מרכז, המרכז של האימפריה, ואנחנו גם נדבר על ג'ארד קושנר, יש לנו הרבה מה להגיד ולהראות לגביו, וזה לא סתם שהוא בעצם רוצה להפוך את זה למרכז AI, זה לא סתם, אני לא רוצה לגעת בזה עכשיו, אנחנו ניגע בזה בספר דניאל, אנחנו נראה בדיוק על מי מדובר. אז גם ההתקדמות הזו היא עוד ראייה בעצם, והנושא האחרון, שזה בעצם ההידרדרות הערכית והמוסרית שלנו כחברה, שאנחנו רואים את זה גם את זה בכתובים, אנחנו רק נגיד שאנחנו לא מציגים את זה ממקום שיפוטי, אלא ממקום מתבונן, אלא לנסות רגע להציג את המצב של החברה, כי קיבלנו בעצם רמז מה הולך להיות בעצם באחרית הימים, ואפשר לראות את המוטיבים האלה שמתוארים בחברה שלנו כחברה. אם אתה יכול לקרוא את השנייה אל תימותאוס בפרק ג' פסוק 1. וזאת דע לך, באחרית הימים יבואו זמנים קשים, כי יהיו האנשים אוהבי עצמם, אוהבי כסף, גאוותנים, שחצנים, מגדפים, ממרים את פי הוריהם, כפויי טובה, חסרי קדושה, קשוחי לב, בלתי מתרצים, מלשינים, עוללים, אכזרים, שונאי טוב, בוגדים, פוחזים, יהירים, אוהבים תענוגות יותר משם אוהבים את אלוהים. כן, אז אפשר לראות בהתבוננות רגע על החברה שלנו, אפשר לראות בעצם את ההידרדרות הערכית והמוסרית, אפשר לראות הרבה מהמוטיבים האלה קורים, שזה עוד סימן בעצם לאחרית הימים, ובזה אנחנו בעצם מסיימים את הראיות שהבאנו. אז אני רק מסכם, דיברנו בהתחלה למה אנחנו בעצם מציגים, רוצים להראות את הדברים לפני שהם קורים, בעינינו רגע לפני שהם קורים, לדעתנו אין עוד הרבה זמן, ואחר כך רצינו בעצם להראות למה התקופה שלנו היא אחרית הימים, למרות שהולכים אחורה ושומעים שכל הזמן חשבו שזה אחרית הימים, אז הראינו את משל התאנה, שזה ראיה מאוד מאוד חזקה, שישראל בעצם היא מושווית בעצם לתאנה, ורק ברגע שהיא מתקבצת וחוזרת, אז בעצם הקץ קרוב, וגם דיברנו על מתי הקץ קרוב, שהדור לא יעבור, ואנחנו מבינים כבר שהדור הוא בין 78, דיברנו על היום השלישי, על הקורלציה בין המוות ל3 ימים, ולאחר מכן תקומה ברובד הארצי, ראינו שיש לדעתנו קורלציה בין העלייה לשמיים והחזרה ביום השלישי רק בשעון אלוהי. לאחר מכן התחלנו לחבר אירועים במציאות, דיברנו על הממשלה העולמית האחת שמכילה סדר עולמי חדש, את הרצון של לתת מלכות לחיה, לצורר המשיח. ראינו איך הם מתכננים סדר עולמי חדש כבר המון זמן, איך האימפריה הזו קיימת, לפי התנ"ך, לפי המחקרים, לפי קצת מחקר ברשתות, לא הרבה, ומיד זה צף, מעקב אחרי הכסף, וראינו בעצם איך אותה האימפריה מתחילה לעשות מהלכים של השלבים הסופיים. ראינו את זה בקורונה, הכתר, ההמלכה, ראינו את השימוש במילה תו, ראינו את שואב שמדבר על האיפוס הכללי, על הזמן להתחיל את האנושות, ראינו את 7 באוקטובר, ההיבט לישראל, וראינו איך 7 ו10 כל כך שזורים בתהליכים הסופיים, גם של החורבן וגם של מלכות החיה וגם של מלכות סוד בבל הגדולה, איך המספרים האלה כל הזמן מופיעים כדי להראות לנו שבעצם האירוע הזה מקושר לאחרית הימים ולחורבן. וזהו, אנחנו מקווים ששמנו פה, הנחנו פה מספיק תשתית שתכין אותנו בעצם לפרקים הבאים. הפרקים הבאים יעסקו בספר דניאל, אנחנו נתעסק בספר דניאל,
ספר שאני מרגיש שעבר בי הרבה מידע שאני רוצה לחלוק אותו. אנחנו ממש נלמד את ספר דניאל בעיקר בהקשר, לא נקרא את כל ספר דניאל, אבל את כל מה שרלוונטי בעצם לאחרית הימים, לאימפריות, נעשה שם סדר. דניאל ממש נותן לנו רמזים מי השחקנים שם, כדי להכין אותנו בעצם לספר ההתגלות. חומרים התחילו להיות יותר כבדים, אבל אנחנו מבינים שזה הזמן, זה העת, כי קרובה מלכות שמיים. אני מבקש להגיד תודה לכל מי ששמע עד עכשיו והיה איתנו, ולהגיד לך גם תודה על הנוכחות שלך, תודה לעונג היקר על כל מה שהוא עושה עבורנו, ואנחנו מתראים נתראה בפרק הבא. תודה, להתראות.